מה זה הדרך הזאת שלי? אז פעם שאלו את ברוס לי, מה הדרך שלך? אז הוא אמר, הדרך שלי זה דרך עשה דרך. מה זאת אומרת הדרך עשה דרך? המהות של הדרך שלי זה שאין דרך. מה הכוונה אין דרך? אם הייתי אומר לך, הדרך שלי היא X, זה אומר שהדרך שלי לא מספיק טובה, כי היא מקובעת ל-X כלשהו. נגיד לדוגמה, נגיד מישהו אומר לך, הדרך שלי זה לחיות את הרגע. למה בעצם, למה כל דרך שלא נגדיר אותה היא לא מספיק טובה? כי ברגע שאמרת שהדרך זה לחיות את הרגע, בעצם, תראי, האדם בתוכו מכיל את סך כל הכוחות. אוקיי, בן אדם יש לו, בן אדם יש בו גם לחיות את הרגע וגם לא לחיות את הרגע. גם לכעוס וגם לסלוח. גם לאהוב וגם לסנוע. עכשיו, הרגע שמישהו מציב כשיטה, אומר, השיטה זה לחיות את הרגע. למה השיטה הזאת סופה להיכשל? כי האדם בתוכו, הוא, יש לו גם את הכוח של לא לחיות את הרגע. עכשיו, ברגע שאתה אומר, תחיה את הרגע, אתה בעצם אומר לו, תברח מחלק מסוים בתוכך. נגיד לדוגמה, נגיד ניקח את הכוס. נגיד, אוקיי, תסתכל על חצי הכוס המלאה, אבל למה זה לא יעבוד? כי יש גם חצי כוס ריקה. כאילו, זה לא יעבוד לך. אתה כאילו מנסה לשקר את עצמך, כי המציאות, יש בה גם חצי ריק וגם חצי מלא. אתה לא יכול להגיד למישהו, תסתכל רק על חצי הכוס המלאה, כי יש גם חצי ריקה. לכן, אם הייתי אומר לך, הדרך שלי היא X, אז מה עם כל שאר האנשים? ואם קשה לי לעשות ה-X הזה, מה אז נעשה? בינה, אז אם את צריכה שאני אגדיר לך דרך, אז הדרך שלי זה האין דרך. זאת אומרת, תנסי לי, כי המציאות מכילה בתוכה את כל הדרכים. שלום, שלום. נגיד שאני אתן לך דוגמה, יש באליסה בארץ הפלאות, ואם מישהו יש לו להגיד משהו שיגיד, יש באליסה בארץ הפלאות, היא שואלת אותו, את החתול, היא שואלת אותו, לאיזה דרך ללכת? אז הוא אומר לה, לאיפה את רוצה להגיע? היא אומרת לה, אני לא יודעת. אז הוא אומר לה, זה לא משנה באיזה דרך תלכי. הדרך שלי, כאילו, היעד, מה שמשנה זה גם לא הדרך. כאילו, הנקודה הסופית זה שתהני מכל הדרכים. זאת אומרת שתהני מלכעוס ותהני מלא לכעוס. תהני מלכעוס את הרגע ותהני מלא לכעוס את הרגע. תהני מלחשוב חיובי, אבל תהני גם מלחשוב שלילי. תהני מלראות את חצי הכוס המלאה ותהני מלראות את חצי הכוס הריקה. עכשיו את יכולה לשאול מה הדרך כדי להגיע לזה. זה שאלה, בהנחה שזאת התכלית, מה הדרך להגיע לזה, אבל בעיקרון אין דרך. עכשיו, הרבה פעמים שמישהו שואל אותי שאלה. מה זה זאת התכלית? בהנחה שהתכלית זה ליהנות מכל הדרכים, אז עכשיו השאלה, טוב, איך אני יכול ליהנות מכל הדרכים? אני אתן לך את זה מאוד כיוון, נגיד שמישהו שואל אותי שאלה. ואז הוא אומר לי, תגיד לי, זה הפירוש, הבנתי את זה נכון? אני כעיקרון, כאקסיומה, אגיד לו שלא. לא משנה. כל אחד ואחד שואל את עצמו, האם הבנתי? כאילו בן אדם כזה, יש לו איזו שאלה, ואז הוא מוצא את התשובה. הוא אומר, הבנתי את התשובה? אז כעיקרון לא, אף פעם לא הבנת. למה? כי תמיד גם ההפך נכון. זאת אומרת, אם אתה אומר, הבנתי שזה ככה, זה אומר שאתה עוד לא מחובר לאמת המוחלטת. כי כשאתה אומר, הבנתי שזה ככה, פירושו שהבנתי שזה לא אחרת. אבל המציאות יש בה גם את מה שאתה חושב, אבל גם את השני. כאילו, יותר מזה, כל מה שאני, אני כעיקרון, ובכלל, בואו נלך את זה, נגיד, נפתח את זה, נגיד, לנושא של, של הסבל. מה זה סבל? סבל נובע מרצון. אי אפשר לסבול בלי רצון. אם אתה לא רוצה כלום, אתה לא יכול לסבול, אוקיי? אפשר להגיד שאתה גם לא יכול ליהנות, זה כבר דיון אחר. אבל בעיקרון, כדי לסבול, אתה צריך לרצות משהו. עכשיו, אם אתה נגיד רוצה, דוגמה, נגיד שעכשיו יש, נגיד שחסר לך כסף. אתה סובל. למה אתה סובל? לא בגלל שחסר לך כסף, אתה סובל בגלל שאתה רוצה כסף וחסר לך. זה בכלל לא קשור לכסף, זה קשור לרצון שלך באותו רגע. ומה שזה אומר בעצם, שהרצון לא צריך להיות מקובע. מה הכוונה? כשאתה רוצה משהו, אתה צריך לדעת שגם ההפך שלו זה בסדר. זאת אומרת, אם אתה רוצה משהו ואתה מקובע רק לרצון שלך, אז אתה סובל. אבל אם אתה רוצה משהו וגם ההפך שלו זה טוב, אז טוב לך. עכשיו, איפה אנחנו נגיד רואים את זה? איפה זה בא לידי ביטוי? במשחק. נגיד שאתה משחק משחק, אז מצד אחד אתה רוצה לנצח, אבל מצד שני זה לא משנה לכם אם תנצח או תפסיד. נכון? עכשיו, אם אתה לוקח את החיים ברצינות, אז אתה ממש רוצה להצליח, ואז אתה ממש סובל. כי אז אתה תמיד יודע שאתה אף פעם לא מצליח, כי תמיד יכול להצליח יותר. כאילו, אם ההצלחה באמת חשובה לך, אז אתה בבעיה מאוד חמורה. כי תמיד יש הצלחה יותר גדולה, אז זה אף פעם לא ייגמר. ודבר שני, אתה גם תמיד תפחד לאבד את ההצלחה. לעומת זאת, אם אתה רוצה להצליח, כמו שאתה רוצה להצליח במשחק, אז קודם כל אתה רוצה להצליח כאילו רק בשביל המשחק, זה לא שחשוב לך באמת אם תגיע יותר או פחות. ודבר שני, אתה גם לא יכול לפחד לאבד את זה, כמו שבמשחק אתה לא מפחד לאבד את ה...
אז זה בעצם הייתה תשובה לשאלה מה הדרך. הדרך זה, אם אנחנו, ואם רוצים להרחיב את זה יותר, הדרך זה בעצם לא להגדיר. מה הדרך שלך? הדרך שלי זה אל תגדיר. מה זאת אומרת אל תגדיר? מה המהות של העניין? לא יודע מה הרקע פה, אבל נסביר את המהות של העניין. בקבלה, בפילוסופיה, איך שלא נקרא לזה, איך שלא נגדיר את זה, העולם שלנו היה לפניו אין עולם. זאת אומרת, כאילו היה לפני המפץ הגדול ואחרי המפץ הגדול, לפני בריאת עולם ואחרי בריאת עולם, בסדר? עכשיו, מה היה לפני? מה היה לפני הכל? לפני הכל היה הבלתי מוגדר. ההבדל בין עכשיו ללפני המפץ הגדול, זה שלפני המפץ הגדול הדברים לא היו מוגדרים ועכשיו הם מוגדרים. מה הכוונה? מה לדוגמה? נגיד שיש פה שתי ידיים. לפני המפץ הגדול שתי ידיים אלה היו אחת. היו באותו מקום. למה? כי לא היה מקום ולא היה זמן. זאת אומרת שכל המקומות בעולם היו באותו מקום, לצורך העניין, וכל האירועים בכל הזמנים היו באותו רגע. עכשיו, אם ניקח את כל האירועים בכל הזמנים לרגע אחד, אז אין שום דבר. כי מה מגדיר את האירוע? מה שונה כאילו... יש עכשיו ויש אחר כך, אבל אם אנחנו נחבר את שתת, אם ניקח את כל התמונות ונשים תמונה אחת, לא נראה כלום. ונשים תמונה על תמונה על תמונה על תמונה, לא ראית כלום. אוקיי, עכשיו, לפני המפץ, או לפני הבריאה, הכל היה אחד. הכל היה בלתי מוגדר. הכל לא היה מצומצם, לא היה מוגדר ככה או ככה. והתהליך של הבריאה, זה היה בעצם ההיפרדות. כאילו לקחו דבר אחד שם, כאילו זה כמו היה, נגיד ניקח את סך כל המצבים האפשריים ונשים אותם כתמונות. עכשיו ניקח את כל התמונות האלה לדבר אחד. עכשיו התהליך של הבריאה זה בעצם ההיפרדות של התמונות ואז נוצרות לך מציאויות שונות. עכשיו כשאני אומר לבן אדם אל תגדיר, הכוונה תחזור למצב הראשון שבו הכל היה אחד. זה המהות של אל תגדיר. הרע הוא כשאתה מגדיר. אתה אומר את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. אז רע לך. כי אתה מגדיר שאתה רוצה את זה. אבל אם אתה לא מגדיר, אתה בעצם חוזר לעמדת הכוח לנקודת ההתחלה. הייתי שמחה. רציתי לשאול אם, לפי מה שאתה אומר, יכול להיות שגם הנשמה של הבן אדם התפזרה כביכול, כל פעם חלקים, והיא צריכה להתאחד. יש כזה דבר? הנושא הזה של האחדות והנפרדות הוא בהרבה רמות. מה זאת אומרת? זה לא שהיה רק תהליך אחד של דבר אחד שהתפשט, זה הדברים כל הזמן מתרחבים. זאת אומרת, תביני, קודם כל, עצם זה שהנשמה שלך קיימת, לצורך העניין הנשמה זה תודעה עצמית, בסדר? כאילו, המודעות שלך, שאתה אומר את המילה אני, זה הנשמה, לצורך העניין. עכשיו, עצם זה שהנשמה קיימת, זה עצמו תהליך של צמצום והיפרדות. מה זאת אומרת? כי כשאתה אומר אני, אז יש אני ולא אני. נכון? שאת אומרת, נגיד לדוגמה, שאת מסתכלת על השולחן, את אומרת, זה לא אני. כשאת מסתכלת על עצמך, את אומרת, זה אני. עכשיו, זה עצמו תהליך של הגדרה. הגדרת האני, זאת אומרת, אחר כך אני אענה לך על ההיפרדות של הנשמה, אבל אני רק רוצה שתביני מה היה לפני האני. הסבל, מה זה סבל? סבל זה חוסר שלמות, אוקיי? ממה נובע הסבל? מהרצון. ממה נובע הרצון? מהרצון להגיע לשלמות. זאת אומרת, הסבל מהותו החוסר שלמות. אבל החוסר שלמות שיש לאדם נובע מעצם קיומו. עצם זה שאת קיימת ואת אומרת את המילה אני, עצם זה שאת אומרת זה אני וזה לא אני, שאת חובה את זה. זה לא עניין שמה את אומרת, עניין שמה את מרגישה. כאילו אם מרביצים לשולחן את לא מרגישה את זה, ואם מרביצים לך את מרגישה. עכשיו זה בסדר שאת מרגישה, השאלה אם אכפת לך. זאת אומרת, אם מרביצו לשולחן לא אכפת לך, אם מרביצים לך אכפת לך. זאת אומרת שבעצם את חובה את האני שלך, בשונה ממה שאת חובה את הישות של השולחן, או בשונה ממה שאת חובה את הישות של מישהו אחר. עכשיו, זה עצמו הנפרדות. את כאילו, זה עצמו הנפרדות, וזה עצמו חוסר השלמות. זה שיש, כי אם לא היה אני, אם לא היה אני, נגיד שלא היית קיימת לדוגמה, תחשבי עכשיו שכל המציאות הזאת זה סרט אחד גדול, ואת מסתכלת על הכל מבחוץ. אז יכול להיות לך טוב, יכול להיות לך רע, אין לך את הטוב והרע. את לא אומרת זה טוב וזה רע. זה סרט, אני צופה על הכל מבחוץ. אבל את מבינה? כאילו, זה לגבי, קודם כל, לגבי הנושא של האחדות. זאת אומרת, האדם בסופו של התהליך אמור להגיע לנקודה של לפני האני. זאת אומרת שמבחינתך התחווי בפרספקטיבה מסוימת, לא יצלח הבדל בין אני ללא אני. כאילו, הדבר הכי סובייקטיבי שלך, הכי אישי שלך, זה האני שלך. כאילו, זה, אתה יותר בטוח שאתה קיים מאשר כל דבר אחר. ואף על פי כן, את צריכה שזה לא יהיה פרסונלי, כאילו שהאני שלך לא יהיה רק אני. כאילו להבין שהאני ולא אני זה אחד. לא לקחת את הדברים אישי, אני ולא אני זה אחד. עכשיו, אז הפיצול הראשון שכל אחד חווה זה האני. זאת אומרת, יש מציאות,
זאת אומרת, בוא נשאל שאלה, מצד המציאות הכללית, יש הבדל, כאילו צריך לנסות לדמיין את זה רגע אחד. זאת אומרת, יש פה חדר, אוקיי? בחדר הזה יש דברים. אבל יש פה דבר שנמצא בחדר הזה במקביל לכל הדברים. מה נמצא בחדר הזה במקביל לכל הדברים? המקום, נכון? יש פה מקום, ובתוך המקום יש דברים. עכשיו, גם אם נוציא את כל הדברים, או נכניס עוד דברים, המקום נשאר אותו מקום. אנחנו מסכימים על זה? נכון? המקום הוא לא משתנה לפי כמות הדברים שמכניסים ומוציאים. עכשיו תנסו להתרכז רגע אחד. בואו נחשוב שכל אחד ידמיין לצורך העניין שהוא, שהישות שלו זה המקום. זאת אומרת שהוא ינסה להסתכל על הדברים בפרספקטיבה של המקום. מה הכוונה? יש אני, נגיד יש את הגוף שלי, ויש את הכיסא, ויש את השולחן. עכשיו הדברים האלה שונים, אחד נפרד מהשני. אבל יש את המקום. המקום מבחינתו הוא נשאר אותו סך מקום, בין אם נמלא את החדר, בין אם נרוקן אותו, נכון? זאת אומרת שהמקום כביכול, הוא לא מרגיש את ה... הוא לא מרגיש אותי. מבחינתו, הוא לא השתנה. אין אצלו שום שינוי. אנחנו מסכימים? עכשיו, אם לדוגמה מישהו מפה היה חווה את עצמו כאילו הוא עצמו המקום, האם היה שייך להגיד אני ולא אני על דברים כאילו... מבינים את מה ששאלתי? מה הבנת? מה הבנת את השאלה? מה הבנת ששאלתי? שבמידה ולא הייתי רואה את עצמי נפרדת בשקל הקבוצה, אלא חלק מכל ההפעיה של החדר הזה, אז לא הייתי, לא היה הבדל. בלי לבין שאר הדברים פה. זאת אומרת, יכול להיות שהיה רותם? הדר. יכול להיות... ומי זאת? אינבל, אוקיי. יכול להיות שהיה הדר, אבל לא היית חווה את זה כנפרד מהאני. זאת אומרת, לא יצויר, כי קשה להבין את זה כאילו, כי... צריך להבין שמהפרספקטיבה של המקום אנחנו כאילו לא נמצאים, כי מבחינתו הוא לא השתנה. אין אצל שום שינוי, אתה יכול לראות בו הוא נשאר אותו דבר, אתה יכול, כי אתה לא יכול להעלים אותו. למרות שמצד האמת גם המקום אפשר להעלים אותו, גם המקום יש אצלו אני ולא אני. מה המקום, על מה המקום אומר לא אני? מי יודע, חידת היגיון, על הזמן. המקום והזמן הם שתי ישויות שונות, אז המקום אומר לא אני על הזמן. הוא אומר הזמן זה לא אני, והזמן אומר לא אני על המקום, בסדר? והמציאות... האחת היא מה שיש לפני הזמן והמקום, אבל זה כבר עניין אחר. אבל לצורך ההמחשה, מה שבאתי להגיד שהאדם אמור להגיע לחוויה מסוימת שבה הוא לא יחווה אני ולא אני. כמו שהמקום, מבחינתו כל מקום זה הוא, אין אצלו, לא, אז הוא לא יכול להגיד שם יותר טוב ופחות טוב כאילו. זה דבר ראשון. זאת אומרת, הדבר ראשון זה שההיפרדות של האני היא עצמה צמצום. זאת אומרת, עצם זה שאת אומרת את המילה אני זה עצמו פיצול של המציאות. כי את שאלת איך האני התפצל, את כאילו הלכת מהאני ומטה. אני אבל רציתי לקחת אותך צעד אחד אחורה, שתביני שעצם קיומו של האני כישות עצמאית, זאת אומרת אני ולא אני, זה כבר פיצול. ואם אנחנו רוצים להעמיק, עצם קיומו של המקום זה פיצול, כי הוא פיצול מהזמן. כי לפני המפץ הזמן והמקום היו ביחד, כי הם לא היו. ואז התפצל הזמן והמקום, ובתוכם התפצלו כל הדברים. וצריך לחזור לנקודת הלפני הכל. עכשיו אני אענה לך, עכשיו, אחרי שהאני נוצר, אחרי שהאני נוצר... בסדר, בסדר, כדי... לא, כי גם צריך להבין את השורש. השורש זה לא להתחבר לאני. השורש זה לא להתחבר לעצמך. השורש זה להתחבר לשורש של עצמך. זאת אומרת, שאומרים תתחבר לעצמך מצד האמת, לא הכוונה תתחבר לאני שלך, הכוונה תתחבר לאני האמיתי שלך, שהוא המציאות. שהוא מה שהיה לפני כל מה שהיה. זה נקרא האני האמיתי, אתה מבינה? כי המיקוד צריך להיות לא רק באיך אני מתחברת לעצמי, אלא באיך אני מתחברת לעצמי, כאילו זה לא עצמי, זה עצמי. ומצד האמת גם זה לא עצמי, כי זה המקום. צריך להתחבר למה שהיה לפני המקום. זה העצמי. אז השלבים, לא? כן, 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 כן. מתחבר לעני, אבל רצוי לדעת. צריך להתחבר למקום שבו אין הכל, שבו עוד זו לפני שאתה אומר הכל. כי אם אתה אומר הכל, זה עדיין יש לך דברים שונים. צריך להתחבר ללפני הכל, ללפני ההגדרה בכלל. עכשיו, כי, תביני, כי צריך לדעת מה המטרה הסופית. אם יודעים מה המטרה הסופית, יותר קל לכוונן את עצמך. עכשיו אני אענה לך. עכשיו, אחרי שהאני נוצר, עכשיו יש ממנו פיצולים. מה זאת אומרת פיצולים? יש פיצולים של רגשות, יש פיצולים של רצונות, ויש פיצולים של ישויות, של הזדהויות. מה זאת אומרת? לדוגמה, הרגל שלך היא פחות אני מאשר הראש שלך, נכון? עכשיו אני אצביע על הרגל שלך, אני אשאל אותך מי זה, תגידי זה אני, נכון? כן.
אני אסביר על הראש שלך, תגידי זה אני, נכון? אבל אם נשאל אותך על מה את רוצה לוותר, אם את חייבת לוותר על משהו, מה את ותרי על הרגל? זאת אומרת, את אומרת, נכון זה אני, אבל מוכנה לוותר על הציפורן. אפשר לומר לך על הציפורן. תתחיל מהציפורן. כן, בסדר? אבל זה בא הכל מהראש. זאת אומרת, אם יקלטו לי את הציפורן, אני ארגיש שידיים ישנה שם. כן, אבל אני אומר, האני שלך... יש איזה שם אחר. אני יודע, אלה ש... כן, כן, פנטום. כן. אבל אני אומר משהו אחר. אני אומר משהו אחר. אני אומר, בואי נניח, היד שלך היא את, היא את. הראש שלך הוא את, הוא את. אבל מה יותר את, מה יותר אני? כשאת אומרת את המילה אני, כאילו גם כשאת אומרת את המילה אני, יש לך דרגות של אני, לדוגמה. אני קודם כל זה התודעה שלי, אחר כך זה המחשבה שלי, אחר כך, לא, כי אני יכול להיות קיים גם בלי לחשוב. קודם כל זה התודעה, קודם כל שאני יודע שאני קיים זה אני. התחושה. אחר כך זה אני חושב, אני רוצה, אחר כך נגיד זה המוח, אחר כך זה הראש, אחר כך זה הגוף, אחר כך זה יכול להיות הרכב, אחר כך זה יכול להיות הרכוש, אחר כך זה יכול להיות הילדים, לא דווקא אחר כך, זה לא משנה. נגיד שבן אדם אומר, אני צריך, נגיד שמישהו אומר, למה אתה עובד? הוא אומר, אני צריך, אבל אתה לא צריך, אתה צריך את זה לילדים שלך, נכון? שאמרתי, אני התכוונתי לילדים. זאת אומרת שהאני שלו גדל. עכשיו, מה האדם מתעסק בחיים שלו? בלהגדיל את האני שלו. מה האדם מתעסק כל החיים? להגדיל את העני, למה הוא צובר עוד נכסים? כדי שיהיה לו עני יותר גדול, למה הוא רוצה להתרבות? למה הוא אומר, אני רוצה להביא ילדים לעולם? כדי שיהיה יותר עני. נכון, למה? כי הוא לא קולט שגם זה עני. הוא, אם היה לו שכל בקודקוד, הוא אומר, רגע, גם זה עני, מה אני צריך, כאילו, איך אני יכול להתרבות? זה עני וזה עני וזה עני, כאילו, מה צריך להתרבות? אבל הוא, בגלל שהוא חושב שהוא זה הגוף הקטן הזה, אז הוא אומר, אני רוצה שאחרי שאני אמות, יהיה עוד כמוני, כאילו. זה הקטע שלו. עכשיו, ואז הוא רוצה שגם יהיה שילוט שהוא תורם לבית חולים, שגם יהיה את השם שלו. למה? כי אז האני שלו נהיה יותר גדול, כאילו הוא תופס יותר מקום בעולם. כן. עכשיו, מאיפה זה נובע הרצון הזה של הבן אדם? מכך שמצד האמת, מי הוא באמת? שבן אדם אומר אני, מצד האמת מי הוא? מצד האמת הוא כל המציאות. עכשיו, האדם כן צריך להגדיל את האגו שלו, אבל להגדיל אותו בצורה הנכונה. מה זאת אומרת להגדיל אותו בצורה הנכונה? מה זאת אומרת להגדיל את האגו? אם לצורך העניין האני הוא האגו, אז מה זה להגדיל את האגו? להגדיל את האני, לצבור נכסים, לצבור רכוש, מצד האמת מי הוא? מצד האמת הוא כל המציאות. עכשיו, האדם כן צריך להגדיל את האגו שלו, אבל להגדיל אותו בצורה הנכונה. מה זאת אומרת להגדיל אותו בצורה הנכונה? מה זאת אומרת להגדיל את האגו? אם לצורך העניין האני הוא האגו, אז מה זה להגדיל את האגו? להגדיל את האני, לצבור נכסים, לצבור רכוש, לצבור אדיות, לצבור יותר לחלוש את דברים, כאילו האני שלך יותר גדול. אבל זה הכל תמיד יהיה כטיפה מן הים ביחס למי שאתה באמת. כי מי שאתה באמת, זה המציאות בכבודה ובעצמה. זאת אומרת, אתה רוצה באמת להרגיש שאתה רצינית, תבין שאתה המציאות. עכשיו, למה הדבר דומה? למלך שנזרק לכלא, חטפו אותו, נזרק לכלא, אוקיי? עכשיו הוא עבד, ואז הוא, מה הוא עושה? הוא אומר, עכשיו אני רוצה להיות מנהל מחלקה בכלא. למה הוא אומר את זה? כי הוא רוצה להרגיש שהוא מלך. אבל אומרים לו, תקשיב, אתה לא צריך להתקדם בכלא. אתה יכול להתקדם לחזור להיות מלך. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שכל ההתקדמות במרכאות של הבן אדם, שהוא רוכש עוד ועוד ועוד ועוד, זה הכל משחק. למה זה משחק? כי מצד האמת, אתה רוצה להתקדם מצוין, אבל תתקדם למי שאתה באמת. מי אתה באמת? אתה המציאות בכלל. שבן אדם לדוגמה, נגיד, לומד קורס מסוים. למה הוא לומד קורס? כדי להגדיל את היכולות שלו. הוא רוצה להגדיל את היכולות שלו. הוא רוצה להיות מסוגל להיות עם יותר כוח. אבל למי יש כוח בלתי מוגבל? למציאות. עכשיו, מצד האמת, כל מה שאתה צריך לעשות זה להתחבר לתודעה של המציאות. זאת אומרת, בסופו של דבר האדם אמור לחוות שהוא עצמו המציאות. אתה גם, אם אתה רוצה להגיד שאתה גם הגוף שלך בסדר, אין בעיה, אבל מצד האמת אתה יותר המציאות, אתה יותר ההוויה מאשר הצמצום הקטן הזה שכרגע אומר אני בגוף הזה, במקום הזה, זה לא ה... ואז אם אתה מתחבר לשורש, זאת אומרת, אם כשאתה אומר את המילה אני אתה מתחבר להכל, אז במילה יש לך כבר את הכל במכה אחת. למה? כי יש לך כוח אינסופי, כי כל מה שאתה קורא זה כרצונך. לדוגמה, הרבה אנשים מרגישים שאין להם בחירה על דברים. למי יש בחירה על הכל? למציאות, כי היא עושה את הכל. עכשיו, אם היית מתחבר לתודעה של המציאות, אז לא יכול להיות שהיית חווה חוסר בחירה, כי אתה זה שבוחר. זאת אומרת, שאם הייתי לך ברחוב ומישהו זורק עליך אבן, מי בחר שיזרוק עליך אבן? אתה.
אם יתושה או קצת חמים בחר, זה אתה, למה? כי אתה חווה את דרך התודעה של המציאות, אתה בוחר את הכל. אתה בחורתך ובעצמך בוחר את כל מה שקורה. עכשיו, למה הדבר דומה מאוד כיוון? מאוד פשוט. כשאמרת איך אתה בוחר שיזרקו עליך אבן, נכון? כששאלת את זה, כשאמרת אתה, למי התכוונת? לאליעד. אבל אני אמרתי, ואז אמרת עליך, התכוונת עוד פעם לאליעד. אתה בוחר שיזרקו עליך אבן. אמרת אתה התכוונת לאליעד, ועליך גם לאליעד. אבל אני אומר שהתודעה של האדם צריכה להיות שכשהוא יגיד את המילה אני, הוא התכוון בכלל למציאות. אתה מדבר עם בן אדם, אתה שואל אותו מי אתה, אני עורך דין, יש לי שלושה ילדים, זאת אומרת הוא מסתתר מאחורי המציאות, זאת מציאות. מציאות מסוימת, צורת מציאות. מי אתה באמת? מי אתה בעצם, אבל זאת מציאות שהוא עורך דין והוא יש לו שלושה ילדים, אבל זה בעצם איזה מחסום שהוא... הוא מסתתר מאחורי זה, כי זה לא הוא. כי זה לא מישהו, זה כמו שמישהו יודע, מי אתה? אני חולצה שחורה. מה זה מי אתה? זה לא אתה. חולצה, יכול להחליף את זה. לא אתה. אבל זה גם מציאות. נכון, השאלה היא מה אתה מזדהה. השאלה היא מה אתה מזדהה. זה כמו אליסה, עוד פעם בארץ הפלאות, שבגלל שהיא החליפה את הגדלים שלה, פתאום היא נהייתה יותר קטנה, יותר גדולה, היא שאלה את עצמה מי אני, רגע אחד. כאילו, מי אני? האם אני זה הזיכרונות שלי? האם אני זה החוויות שלי? מי זה אני? מה זה הדבר הזה אני? ויש פה שני אני. האני הראשון זאת הישות שמודעת לעצמה. הישות שמודעת לעצמה היא חווה חוויות, היא חווה רגשות וכו' וכו'. אבל האני הראשון זה הכוח שמניע את הכל. זאת אומרת, מה היה לפני המפץ הגדול? זה את. מה היה לפני בריאת העולם? זה את. קחי לדוגמה, כי זה מה שאת באמת, כאילו, את מבינה אותי? לא, מה הבנת? רגע, שנייה, ואם את מסתכלת מהפרספקטיבה הזאת, אם כשאת אומרת את המילה אני, את מרגישה שאת הדבר הראשון שמניע את הכל, אז במילה, מי בחר שיזרקו על אליעד אבן? אני. זה לא מי בחר שיזרקו עליי אבן, זה מי בחר שיזרקו על אליעד אבן, זה לא אני. תבעת אותי? זאת אומרת, ברור מאליו. כן. אני אתן עוד דור. אבל זה נשמע כהתפלספות. כאילו, איך זה... מה שמנסה לשאול, זה לא... איך עובדים את זה? פרקטית, אני הולכת בחיים, השולחן הוא שולחן, השולחן הוא לא אני. הוא כן את. בסדר, אבל אני אומרת פרקטית בחיים שלי, בחיי היום-יום. יש לי גבול. נכון. איפשהו אני נגמרת ומתחילים דברים אחרים. תחשבי לא על שולחן. יש לי יחסים עם כל הדברים. תחשבי לא השולחן, תחשבי האוויר נכנס לתוכך, אבל היא לא חווה את עצמה דרך האוויר, היא חווה את עצמה דרך התודעה שחווה האוויר כנפרד ממנה. אני נושמת אוויר ופולטת אוויר, ואולי מישהו אחר נושם את האוויר, זה עוד לא עושה אותי ואת המישהו הזה לאחד. אני מדברת איתך, אני לא מדברת עכשיו עם עצמי. את נושמת את האוויר, את לא האוויר. אבל האוויר נכנס לכל התאים שלך בגוף. אבל את לא האוויר, את נשמת אותו. אני מבין מה שאת אומרת, אבל את גם צריך להבין אותה. אתה מחבר. זה נכון, אבל שתהיה האוויר, אז לא יהיה אכפת לך מה קורה איתך. אבל בינתיים את לא האוויר, בינתיים את בן אדם. אבל גם מה שאת אומרת זה מין רעיון כזה, השאלה אם את חווה את זה. לא, לא, עכשיו, לא, לא. עכשיו הנקודה, את שואלת שאלה מאוד נכונה. את שואלת תכלס איך אני חווה את זה. אמרת, אוקיי, שיש לי איזו תודעה של מקום, איך אני חווה את זה. בסדר? זאת בעצם השאלה. בתכלס, איך עכשיו שמישהו זרק על האבן, איך אני מרגישה שאני בחרתי. בסדר? זאת השאלה. עכשיו אני רוצה לתת עוד דימוי אחד, ואחר כך נלך לאיך עושים. עוד דימוי, ודרכו גם תביני איך עושים. נגיד לדוגמה שעכשיו את נרדמת על הספה, משקרים אותך ואת נרדמת על הספה. אז את חולמת חלום. ובחלום, איך קוראים לך? הראלה? הראלה. הראלה? אוקיי, ועכשיו... לא, יש אריאלה ולכן... אני אראלה? אני אראלה? אתה אראלה? הראלה, אוקיי. טוב, בקיצור, את עכשיו נגיד נרדמת על הספה, בסדר? ואז את חולמת חלום, ובחלום עכשיו את חולמת שאת קורא איזה משהו ומישהו זורק עלייך אבן בחלום. מי בחר שיזרקו עלייך את האבן בחלום? את עכשיו בחלום, תחשבי שעכשיו את חולמת חלום, עכשיו את חולמת שמישהו זורק עלייך אבן.
בחלום. אם את רוצה אני אעשה לך את זה יותר קל. תעצמי עכשיו את העיניים, תדמייני שמישהו זורק את... תדמייני זה תרגיל ספרותי. נכון שבחלום כאילו אני ייצרתי את החלום. לא נכון. לא נכון. רגע, מי זה אני? שאת אומרת אני למי את מתכוונת? לא, אני לא... כי הוא מתרחש רק אצלי החלום. לא, לא אכפת לי. לא, אני שואל שאלה אחרת. עכשיו את חולמת חלום? בחלום עכשיו יש גם הרעילה, נכון? קצת בתוך החלום, ומישהו שם זורק על האבן. אותו דבר מאוד מציאות, מה ההבדל? חכי, מי אמר שיש הבדל? אבל חכי, שנייה ש... כי את לא יודעת שאת בחלום. נכון. בסדר, אבל חכי. אנחנו לאט לאט, קודם כל בחלום. עכשיו מישהו זורק עליך אבן. מי בחר... אהוש, עכשיו את חולמת חלום. מי? יש לאנשים בתוך החלום הזה, יש בחירה? יש להם בחירה חופשית? אתה חושב שנייה... אני לא יודע, אני שואל, אני לא יודע, אני שואל, אני שואל, מה את חושבת? אם אני בתוך החלום, כן. יפה, אבל מצד האמת, מצד האמת, את חושבת שיש להם בחירה? יש לזה מציאות בחלום, ולכולם יש אותה בחירה חופשית. זה שיש לכולם את אותו בחירה חופשית בתוך החלום, אני מבין, אבל בתוך החלום, הרי הישות הזאת לא קיימת, איך יכולת לבחירה? הרי היא לא קיימת בכלל הישות הזאת. בסדר, אבל זה בדיוק העניין, כי אתה עובר מימד, ואז אתה אומר שה... אני לא עשיתי לך אנלוגיה, אני לא עשיתי לך אנלוגיה, שנייה, אנחנו לא עשינו אנלוגיה. אני רק שאלתי שאלה לגבי חלום. בתוך חלום עכשיו את חולמת חלום. עכשיו בתוך החלום מישהו החליט לזרוק, את מתווכחת עם מישהו בחלום, הוא לא מסכים איתך. מי גורם לו לא להסכים איתך? אז תחשבי שנייה, זה לא מעניין. בואי נחשוב. עכשיו שאת חולמת חלום, תזרקי שם של מישהו נגיד. שמישהו שהוא נמצא בתוך החלום שלך, היא סתם מישהו, אילן, בסדר? עכשיו הוא בתוך החלום שלך לא מסכים איתך, הוא באמת נמצא בחלום שלך, לא, הוא מדבר איתך לא, אבל הוא מתווכח איתך, והוא רוצה אחרת ממך, ויכול להיות שהוא יעשה מה... זהו, שאתה מנסה עכשיו ממקום אחר... את לא יודעת מה אני מנסה, אני שואל שאלה על החלום, לא ניסיתי כלום, רק שאלתי שאלה על החלום. לא, אל תקדמי את המאוחר, אני רוצה, אחזבי, אולי זה חלום וזה מציאות, זה לא דומה. בסדר, אני שואל שאלה קודם כל בעיקרון. אני רוצה להביא אותך למקום אחר בכלל. אני רוצה שתגידי לי בתוך החלום, כשמישהו לא מסכים איתך, מי גורם לו לא להסכים איתך? מישהו פה יודע? חוץ ממי שיודע, את יודעת זה לא חוכמה, אתה יודע? מה השאלה? עכשיו את... אה? מי הבין את השאלה? מה, אני יודעת? אני נראה לי שחלום זה לא ניתן לבחירה. לא, אתה שואל... בסדר, אני שואל... לא, אין לי בעיה, אין לי בעיה. אני לא שאלתי, אני שאלתי מי בוחר לו. לא, אין לי בעיה, אז מי גורם לו? מי גורם לו? הבן אדם שחולם. עכשיו רגע, מי זה הבן אדם שחולם? עכשיו את... אה? מי הבין את השאלה? מה, אני יודעת? אני נראה לי שחלום זה לא ניתן לבחירה. לא, אתה שואל... בסדר, אני שואל... לא, אין לי בעיה, אין לי בעיה. אני לא שאלתי... אני שאלתי מי בוחר לו, לא, אין לי בעיה, אז מי גורם לו, מי גורם לו? הבן אדם שחולם. עכשיו רגע, מי זה הבן אדם שחולם? רגע, מי זה הבן אדם שחולם? זה שנמצא בתוך החלום? או זה שחולם את החלום? מה זאת אומרת? זה לא יכול להיות שזה בן אדם... אבל זה לא זה שנמצא בתוך החלום. זה שנמצא בתוך החלום, הוא אומר, הוא לא מסכים איתי, אם הוא היה אומר שאני גורם לו, הוא לא היה לו בעיה. נכון? זה אף אחד משניהם הרבה. אף אחד משני אלה שבתוך החלום לא בוחר. אבל מי בוחר? גם לא זה שישן במיטה. אז מי בוחר? המציאות. חלק ממשהו... לא, באופן יחסי באנלוגיה. אני רציתי לענות שר החלומות. אז האנלוגיה הוא לא. לא, מי זה שר החלומות? אין לי בעיה. זה ליזה בארץ הפלורת. שנייה, רגע, שנייה. שר החלום, אבל מי זה... לא, אבל בואי עזבי אותי מיתוסים. בפרקטיקה, מי פה חולם את החלום? יש מישהו, יש מוח, תודעה שנמצאת על השפה, שהיא חולמת את החלום, והיא התפצלה לשתי ישויות, היא התפצלה להמון ישויות. נכון? אבל כשאתה אומר היא, זה עדיין לא אותו חלק ער שבי עכשיו, אני חושב, כן? זה משהו שאני לא מכיר אותו כל כך. בסדר, שנייה, אבל... יש לנו איזה שעה וחצי להכיר אותו. בסדר, אתה יש לך, מבחינתי יש לך טריליון שנה קדימה להכיר אותו. אנחנו לא ממהרים לשום מקום, אתה יש לך טריליונים של שנים, הזמן קיים כל הזמן, יש לך זמן קדימה ואחורה, תכיר אותו, כשתפגוש אותו, תגיד לו שלום. בין תום וג'רי, זה משהו אחר? כן, תסתכל. לא, נגיד לדוגמה, נגיד תום וג'רי בזה, נגיד לדוגמה, יש להם בחירה חופשית? אין להם בחירה חופשית, מי בוחר להם מה לעשות? מי שהבימאי של הסרט, הוא זה שבוחר, נגיד מיסטר קו לדוגמה, שמישהו מצייר אותו. עכשיו הוא מתחיל להתווכח עם השני, אבל מישהו מצייר אותך עכשיו, כאילו מישהו עכשיו מצייר אותך צועק על המישהו האחר. מה אני בעצם בא להגיד? אני ציפיתי, כששאלתי אותך, מי בוחר להוא
להתווכח איתך בחלום או לזרוק עלייך אבן בחלום, אני רציתי שתגידי את המילה אני. האני העליון שלי, האני הגדול שלי, מי שאני באמת. כשאת בתוך חלום, עם כל הכבוד לזה שאת בתוך חלום ועושה שם ביזנס, אבל מי את באמת? זאת שבתוך החלום או זאת שחולמת את החלום, שאם יהיה שריפה בבית היא תתעורר, ואם יקראו בשם שלה היא תקום, והיא זאת שאחראית שהגוף ימשיך לעבוד? מבינה? כל מה שבאתי להגיד, עכשיו יש הרבה אנשים, אחת מההתלבטויות, אחת מהטעויות, נגיד, יש אחת מהתיאוריות שאומרת שאנחנו בתוך חלום. יש תפיסה כזו שאנחנו בתוך חלום. אבל אז תמיד נשאלת את השאלה, מי חולם את החלום? כי אז מה קורה? יש כאלה שחושבים שמי שחולם את החלום זה הם. אז רגע, אז אתם בחלום שלי או אני בחלום שלכם? כאילו מי נמצא בתוך החלום של מי? אוקיי? אבל בצד האמת, אין פה מי נמצא בתוך החלום של מי. כי כולנו נמצאים בתוך החלום של עצמנו. זאת אומרת, יש דבר אחד, לא, אני אדבר ברצינות. לא, אני חושבת... יש דבר אחד, אני רגע רוצה לתת עוד כיוון לנושא... אני רוצה לתת עוד כיוון לגבי נושא החלום. בחלום, כשמישהו מדבר, נגיד שמישהו מדבר איתך, יש לו תודעה עצמית, יש לו ישות עצמית, אבל בתוך החלום את יכולה לראות שולחן או כיסא, ואת תגידי, זה דומם וזה בן אדם. אבל מצד האמת, אין הבדל, אין שום הבדל בין הבן אדם לבין הכיסא, מהצד של החלום. אם נגיד עכשיו נעשה סרט מצויר, יש הבדל בין הדמות המצוירת לבין הדומם? כאילו יש הבדל בין הדומם צומח חיים לדבר בסרט? לא. אין הבדל. עכשיו, למרות שכשאתה בפנים אתה חושב שיש הבדל, כשאתה בתוך החלום אתה רואה מולך רכב. מי זה? הרכב הזה הוא נראה לך שזה לא אתה, אתה רואה רכב, אתה אומר זה לא אני, אתה עוד בורח ממנו, אם הרכב בא מולך בחלום אתה עוד בורח ממנו. אבל מצד האמת מה זה הרכב הזה? זה אתה בכלל. לא אתה, אתה כאילו שחולם, אתה רואה מולך רכב שבא ואתה בורח, מה אתה בורח? אבל זה אתה. אז אם אני מבינה שהכל זה אני, ולא אני זה אני, אז מה? רגע, שנייה. קודם כל אם היית מבינה את זה לא היית שואלת את השאלה. כי אז אין שאלה. אני קצת מבינה את זה. תראי, הנקודה היא פשוטה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד דבר. שני הדברים קיימים בו זמנית, אוקיי? שני הדברים קיימים בו זמנית. אם יבוא רכב, אני אזוז הצידה. בסדר? אבל שניהם קיימים בו זמנית. מה הכוונה? יש לנו ישויות שונות, והדבר הזה לא יודע ללכת לבד, ואני יודע ללכת לבד, והמקום קיים, והזמן קיים, יש הבדל בין אתמול למחר, יש הבדלים. אבל מצד שני, בו זמנית אין הבדלים. כאילו כל הדברים כולם, מי שיקח מיקרוסקופ ויסתכל על הדבר הזה ויחקור אותו לעומק, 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 בסוף הוא יגיע להבנה שכל הדברים נמצאים באותו מקום. זאת אומרת, וזה כרגע, זה לא שפעם לפני מתישהו שם זה היה באותו מקום, כרגע המציאות, כל הדברים שנראים לנו במקומות אחרים נמצאים באותו מקום. כל, למרות שאני אין לי מושג מה את חושבת, אבל מצד האמת, מצד מי שאני באמת, אני יוצר את המחשבה שלך, אני יוצר את התודעה העצמית שלך, אני יוצר גם את התודעה העצמית של אליעד, אבל מצד האמת, גם את יוצרת את התודעה העצמית שלי, כאילו, האני העליון הוא יוצר את הכל. עכשיו, מדובר פה על עניין של הבנה, זה עניין של הבנה. ושני הדברים האלה קיימים בו זמני, כי כאשר אתה חולם חלום... אתה אומר על איך? כן, כשאמרתי עניין של הבנה זה כבר באיך. כי בחלום לדוגמה קיימות שתי מציאויות בו זמנית. אתה גם קיים בתוך חלום, ויש לך דומם צומח חיים מדבר, ויש לך דברים שיש להם בחירה, ויש לך דברים שאין להם בחירה, ויש לך רצון עצמי, וכל שאר הבלגן. אבל אתה יודע, אני רוצה לתת עוד דבר, שאתה חולם חלום, איפה נמצא המקום של החלום? עכשיו אתה חולם חלום, שם זה חולם חלום, אתה עכשיו יש לך איזה מקום, איפה המקום הזה, איפה האירוע הזה התרחש? באיזה כתובת? לרוב אין. מה זה לרוב אין? פעם אחת יש? לא. שאירוע זה כרגע, מה שכרגע את חולמת חלום זה כרגע מתרחש? זה בשום מקום. זה ללא זמן. של מקום על זמן. בוא נתחיל במקום. המקום של החלום, נגיד שאתה חולמת חלום. בית מסוים, אתם? כן, נקום. לא, בוא נגיד, נגיד שעכשיו את ישנה ואת חולמת שעכשיו את בשוויץ, בסדר? כן. עכשיו את חלמת שאת בשוויץ. האירוע הזה התרחש? כן, חלמת חלום. נגיד שעכשיו יהיה לנו מכשיר, שמשדר מחשבות, בסדר? קורא מחשבות, ועכשיו את תחלמי חלום, אנחנו נקרין פה אותך בשוויץ, מטיילת. האירוע הזה מתרחש? כן. אנחנו אפילו רואים אותך שם ערב עם אנשים, בסדר? מבקשת הנחה על הסקי. אבל בפועל האירוע הזה מתרחש? לא מתרחש, אבל רואי, הוא מתרחש או לא מתרחש? זאת אומרת, איפה האירוע הזה מתרחש? הוא מתרחש בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום. זאת אומרת, יש מחשבה שזה כאילו שום מקום, או אין מקום, שבתוכו מתרחש החלום. הבנו? עכשיו, מה שבעצם באתי להמחיש בזה,
שמקום לא באמת תופס מקום. מקום תופס מקום של מחשבה במקסימום. את כל המקום כולו אפשר להכניס למחשבה אחת קטנה. כשאתה חולם חלום, אתה יכול לחשוב על אין סוף מקום, וזה בסך הכל בתוך מחשבה קטנה. עכשיו, כמה מקום תופסת מחשבה? כלום לצורך העניין. נגיד שהיא תופסת מקום, אבל זה לא באמת מקום. כאילו כל החדר הזה, כדי להכניס אותו צריך מחשבה. עכשיו נגיד זמן. מה זה זמן? זמן זה חוויה של משהו מתמשך, קדימה ואחורה. אבל כמה זמן לוקח לחוות זמן אינסופי? רגע. כאילו ברגע אחד של חוויית זמן, אני יכול להכניס ציר זמן אינסופי. מה שאני בעצם בא להגיד, שגם כרגע, בפרספקטיבה מסוימת, המקום והזמן שלנו, הם נמצאים בשום מקום ובאין זמן. כרגע, לא באיזה מדע בדיוני. זה כרגע, זה לא היה פעם, זה כרגע. עכשיו, עכשיו השאלה אני שאלתי, זה איך חווים את זה? והתשובה היא פשוטה. ככל שמבינים טוב יותר שהדברים מחוברים אחד לשני, כך חווים את זה יותר. זה כל הסיפור כולו. קודם כל, עכשיו, ואמרתי את זה גם בצורה הכללית. מה זה מבינים? מבינים פירושו מבינים. זאת אומרת, לא מאמינים, לא חושבים. מה זה מבינים? לא מה זה לא. מבינים פירושו, שואלים האם זה נכון כן או לא. מה זאת אומרת? אני אתן לך דוגמה, מה זאת אומרת. לא, עכשיו אני שואלים זה נכון כן או לא. זה שאלה שאלה. לא, בוא ניקח, דוגמה. נגיד שעכשיו, בוא אני קצין לך, נגיד שעכשיו רע לך, בסדר? בוא אני אלך איתך על המקרה הקיצון. עוד פעם, אני לוקח את זה לקצה, כאילו זה הכי קיצון, כי אין פה באמצע. נגיד שעכשיו רע לך, נגיד שעכשיו יש פה שריפה, אין לך איך לברוח, ורע לך. והשריפה למזלך הרע, היא לא שורפת אותך בבת אחת, היא שורפת אותך לאט לאט, לכן אתה צריך איכשהו להתמודד. עכשיו אני אשאל שאלה, לא יצויר שלא היה מקום, כל מימד המקום כולו לא היה, האם היה רע לך מהשריפה? לא. עכשיו, אלא מה? שאתה חווה את המקום. עכשיו, אני אגיד לך, טוב, תקשיב, אילן, אין מקום. אתה יודע, אתה אומר לי, מה לעשות עם השריפה? אני אומר לך, עזוב, אין מקום בכלל. מה אתה שואל? אין שריפה, אין אתה, אין אש, אין אירוע. עכשיו, לא יצויר שהיית מצליח לחוות בתוכך, לחוות את האין מקום. האם הייתה לך בעיה? שאתה אומר לחוות, זה מה זה? זה לדמיין? לא, להרגיש. להרגיש זה רגש. כן, רגש. זה לא יעזור לך לדמיין. בסוף אתה צריך להרגיש. לא יעזור לך לדמיין. אתה צריך להרגיש את זה. אז אני רוצה להביא אותך למקום הזה של להרגיש. הקפיצה שעשית היא... לא, שאלתי, לו יצויר שהיית מרגיש. לו יצויר? לו יצויר שהיית מרגיש, שאלה לך בעיה? לא. מציירים אותי ככה, אתה אומר. נכון, לו יצויר שהיית מרגיש. לו יצויר שהיית מרגיש, שהוא גורם לך להרגיש, שהיית לך בעיה? לא. תחשוב, לא יודע, תחשוב. מה זאת אומרת? אם היית חווה היעדר מקום, האם הייתה לך בעיה? לא, כי אם אין מקום, אין כלום, אין בעיה, נכון? אז אתה אומר, חווה, לא כך מתאימה, אני... נכון, כי גם לא היית חווה, נכון? כי לא היית חווה, לא הייתה לך, לא היה אני ולא אני, לא היה כלום, לא הייתה לך בעיה, כי לא היה אתה שיהיה לו בעיה, נכון? עכשיו, השאלה היא, זה איך מתחברים לזה? ומה אמרתי לך? על ידי שאתה שואל האם זה נכון. ואני אקח את זה עכשיו לקיצון, כי זה הכי קיצון. האין מקום לצור... נכון, כי גם לא היית חווה, נכון? כי לא היית חווה, לא הייתה לך, לא היה אני ולא אני, לא היה כלום, לא הייתה לך בעיה, כי לא היה אתה שיהיה לו בעיה, נכון? עכשיו, השאלה היא זה איך מתחברים לזה, ומה אמרתי לך? על ידי שאתה שואל האם זה נכון, ואני אקח את זה עכשיו לקיצון, כי זה הכי קיצון. האין מקום לצורך העניין זה השכל הכי גדול, בסדר? כי אפשר עוד להגיד אין רצון, דברים אין אני, זה דברים קטנים. בוא נלך על האין מקום, נכסח את כל המציאות בבת אחת, תחזור אחורה לפני כל מה שהיה. עכשיו נשאל רגע אחד על האין מקום. אתה אומר איך אני מרגיש, איך התודעה שלי מתחברת לאין מקום ונעלמת. כי לצורך העניין, אם האני יחווה את האין מקום, אז הוא ייעלם. או שהוא יהיה אני אחר, האני שהיה לפני הכל. עכשיו השאלה זה איך אתה חווה את זה. ואני עונה לך על ידי שאתה שואל את השאלה, האם באמת יש מקום או אין מקום? על ידי שאלה, זאת אומרת, אתה, יש לך אפשרות אחת שאין מקום, יש אני. יש אפשרות אחת, תפיסת מקום, הנה מקומות שונים, ואפשרות שנייה שאין מקום. עכשיו, אתה אומר, וואלה, אילו רק הייתי חווה את האין מקום, לא היה לי שום בעיה. עכשיו, השאלה היא זה, איך חווים את זה? ואני עונה לך על ידי שתשאל מה האמת. האם באמת יש מקום או אין מקום? ואם אתה תחקור, ואיך מגלים את התשובה? איך מגלים את התשובה? על ידי ששואלים, מה זה מקום? יש מקום, אין מקום. קודם כל, מה זה מקום בכלל? מה זה מקום? שורים מקום, מה זה מקום? אבל אני רק רוצה ללכת איתך לסוף. אם תחקור האם יש מקום או אין מקום, ואתה בשכלך תגיע למסקנה שאין מקום, אתה תחווה את האין מקום.
אבל השכל שלי הוא שכל של... קודם כל ברמה של הדרך, הבנת את הדרך? השכל שלי הוא שכל של יש מקום. בסדר, זו שאלה אחרת, אתה יכול להגיד, אני לא יכול להגיע לזה. אבל קודם כל, אבל הבנת קודם כל... אבל זאת השאלה. לא, לא, זה לא נכון, כי אתה לא ניסית, ניסית? ניסית לחקור? אם יש מקום, אין מקום? עד הסוף? מנסה, בסדר, אבל אני לא קודם כל בלוגיקה, ברמה הלוגית. אבל אין טריליון שנה עכשיו. לא משנה, קודם כל אני טוען ברמת ההגדרה, ברמת ההגדרה. ברמת ההגדרה הזאת. השכל שלה יש מקום, לא יכול. לא יכול לחקור את האמת. אתה טוען, אתה אומר משהו אחר. אתה אומר שטכנית אין אפשרות לעשות את מה שאמרתי. אתה אומר טכנית, זה לא אומר כלום. אתה אומר, השכל הזה מוגבל, הוא לא יכול לחוות, הוא לא יכול לחוות את האחדות, זה מה שאמרת. השכל הרגיל שאני משתמש בו, שהוא שואל את השאלה הזאת שאתה... הוא לא יכול לחוות. הוא כמובן לא יכול לחוות, וגם לא יכול לענות על השאלה. הוא יכול לענות. כן, כאילו נכון או לא נכון, אבל זאת תשובה סכמטית. לא יצויין. לא יצויין שעכשיו היה בדק זהב. אני נותן לך שלוש משאלות. ואחת מהמשאלות היית מבקש ממנו שייתן לך בשכל לחוות את העין מקום. אתה נניח שיש לך את היכולת הזאת. נניח. האם אתה מסכים איתי, למרות שיכול להיות שכבר יש לך את היכולת, אתה רק לא יודע שיש לך אותה, גם זה אפשר, אתה יודע. יש הרבה אנשים, ילד קטן, הוא לא יודע שהוא יכול ללכת, ואז הוא מגלה שהוא יכול ללכת. בסדר? פעם לא ידעו שאפשר מחתיכת פלסטיק לעשות אור. עכשיו חיברו כמה חוטים ויצא אור. לא ידעו, אבל זה נראה פלסטיק, אז עשו מזה אור. הרעיון הוא שקודם כל מבחינת הדרך, מדובר פה, ואני אתן את זה ברמה הכללית יותר, לא על המקום, מדובר פה על, על, על עניין אחר, על עניין של אחדות, תפיסת האחדות. אם האדם תופס את המציאות כדבר אחד, זה טוב לו. באחד לא שייך רע, לא שייך ספק. לדוגמה, אם עכשיו מישהו מנסה להרוג אותך ואתה לא יודע מה לעשות, ורע לך מזה, זה כי אתה חושב שיש טוב ורע. אבל אם היית חובש את זה אחד, לחיות ולמות, לא היה לך שום בעיה, מה אכפת לי, למות ולחיות זה אותו דבר. עכשיו השאלה הנשאלת זה איך חווים את האחדות. קודם כל, הנושא פשוט, כל הבעיות בעולם הם בגלל חוסר אחדות, בגלל שיש לך טוב ורע. את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. זה ישנו וזה איננו. אין אפשרות להרגיש רע אם אין לך שני דברים נפרדים אחד מהשני. עכשיו השאלה הנשאלת היא, זה איך אני יכול להתחבר לחוויית האחדות. אז קודם כל אמרנו שמבחינת המציאות האובייקטיבית, עכשיו נשאר מי זה אמר שזה אובייקטיבי, כי אנחנו רק מבינים את זה בשכל שלנו, אבל מבחינת המציאות האובייקטיבית, כרגע הכל אחד. בו זמנית שזה גם דברים נפרדים. עכשיו השאלה זה איך מתחברים לזה. ומה שאני אמרתי, על ידי שאתה שואל ומתבונן ומחפש את האמת. זאת אומרת, אתה צריך לקחת את לשאול את עצמך, האם באמת זה אחד, כן או לא. ואם אתה תמסור את נפשך להתעמק בדבר הזה, אם זה אחד כן או לא, עד שתגיע לרמת מוחלטות, ומה זה אומר האחד הזה, ואיך יכול להיות שמאחד נהיה שתיים, ואם זה אחד אז למה זה שתיים, אם אתה תבין את זה בשלמות, תבין בשכל שלך, תבין בשלמות את עינה של האחדות, ולא משנה עכשיו אם זה אפשרי להבין או לא. לו יצויר שתבין, אז כאשר אתה תסתכל מולך על שולחן, אתה תראה שולחן, אבל אתה גם תראה דבר אחד, אתה כאילו תראה אותו אחד עם הכל. עכשיו, כל דבר שמעניין בעולם, יש לו שורש. ואם היית מגיע לשורש של האחדות, אז היה לך את כל העניין שבעולם. כי כל הדברים שמעניינים בעולם, הם ביטויים של דבר מעניין אחד. שממנו התפצלו כל מיני דברים מעניינים. אבל אם תבין את הדבר המעניין ביותר, במילה יהיה לך את כל דבר, במילה שום דבר לא יעניין אותך, כן? כי אתה כבר תתענן בשורש. מי יכול להסביר לי את מה שאמרתי עד עכשיו? נו? משם נתחיל. מה, מי ש... נו? את מחייכת, מה זה אומר? סימן טוב או לא טוב? לא, כי אני קצת... מכירה את זה, כאילו אתה מדבר על אחדות הנגידים גם, שהכל אחד, כאילו ש... לא רק אחד, גם לא אחד. אחדות הניגודים, מה זה ניגודים? לצורך העניין, אחדות הדברים השונים. זה שונה מזה, זה אחד, אבל זה גם לא אחד, זה גם וגם. במולקולות אנחנו כולנו אותו דבר. זה וזה, באוויר זה, אנחנו נפרדים במקום שלנו. אנחנו נפרדים במקום, ואם נלך מתחת למקום, אז אנחנו נפרדים במקום ובזמן, ואחר כך זה אחד לגמרי. אוקיי. רגע, אז מה הבנת? אז מה את באה להגיד בזה? כאילו מתחדד לי קצת מה שאני כאילו יודעת על אחדות הנגודים. בואו אני אקח לכם את זה לרמה יותר פרקטית, בסדר? למרות שמה שאמרתי זה השיא הפרקטי,
כי מישהו מבין את זה, הוא סגר את כל הבעיות במכה אחת. אני יכולה לנסות להסביר את זה. מי שמבין את זה. הרי השכל שלך הוא עצמו נפרד. עכשיו אני אסביר לך למה אתה לא צודק. השכל עצמו נפרד. בוא נשאל את השאלה. אני לא צודק, אני רוצה לפתח את זה, מה זה אני לא צודק? לא, אני אסביר לך מה, אני אסביר את השאלה וזה לא תשוב. השכל זה לא הכלי היחיד. לא, השכל זה הכלי היחיד. הנה, כדי להקשות את השאלה, נגיד שהשכל זה הכלי היחיד. ואני אגיד לך למה גם השכל יכול. אתה בעצם שואל שאלה, איך אני... זה מספיק קשה. לא, אני רוצה... הנושא פשוט. אתה שואל שאלה, השכל שלי חווה מקום וזמן, איך אתה מצפה שהוא יחווה מקום וזמן? והתשובה פשוטה. כל דבר, ואז אתה ניסית להגיד לי, טוב, אולי זה לא בשכל, אולי זה באמונה, אולי זה ברגש, אולי זה בדמיון, לא משנה, לא משנה, לא אתה, מישהו אחר היה מנסה להגיד, תקשיב, השכל אי אפשר, במשהו אחר אפשר. בסדר? ואני אומר שזה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אז זה אומר שאתה תמיד תצטרך לברוח לאיזה מקום, כי בשכל שלך לא תוכל לחוות את זה. אולי שכל זה מקום שמורחים אליו. שכל זה? מקום שמורחים אליו. למה אחרי לא משנה, מדי פעם אתה משתמש בשכל? כן. מדי פעם משתמשים בשכל, נכון? יש לי גוף למשל. מה זה הגוף הזה? סתם? לא יודע. שאלה מאוד מעניינת. עכשיו, כאילו הגבול הזה, מה הוא עושה לך הגבול? בין הגוף לבין לא גוף? שאלה מאוד מעניינת. נכון. מעניין מאוד. אבל כרגע אנחנו מתמקדים במשהו אחר. אנחנו גם מתמקדים בהאם השכל המוגבל יכול לחוות את הבלתי מוגבל. והתשובה היא שכן. ולמה כן? כי כל דבר שקיים עשוי מהחומר של הבלתי מוגבל. זאת אומרת, כל צמצום שיש בעולם עשוי מאין סוף. זאת אומרת, למרות שהשכל מצומצם, הוא בו זמנית תרצה או לא תרצה, מחובר לאין סוף. השכל המצומצם הוא בו זמנית מחובר לשכל הלא מצומצם. גם אם ממש תנסה, כרגע אתה יכול להגיד שב-99% אתה חווה איתו את הצמצום. אבל אף על פי כן הוא בו זמנית מחובר לאין צמצום, לא יעזור לך כלום, אתה לא יכול, אין שום דבר אחד שישנו שהוא לא כרגע אינסופי, שהוא כרגע אינסופי. בסדר, המילים האלה... לא, ולכן זה אומר שברמת ההגדרה, גם השכל הסופי שלך יכול לחוות את האינסופיות, כי הוא כרגע כבר חווה את זה מצד התכונות שלו, כי עשוי מהדבר האינסופי. אם היה לך שכל אינסופי, היית יכול לחוות את מה שאני אומר? כן. אבל השכל הסופי שלך הוא עשוי, הוא כרגע ב-DNA שלו, הוא עשוי מהשכל האינסופי. כרגע אתה לא מבטא את זה, זה כמו ילד קטן שאומר, מה, אני יכול לרוץ? כן, אתה יכול לרוץ, תתאמן ותראה שאתה יכול לרוץ. זה הכל, זה רק עניין של תרגול, לא מעבר לכך. אני מדברת על התרגול הזה, אני מדברת את הרעיון הגדול הזה, כאילו, הוא ברור. שכל חלקיק של המציאות הוא מורכב מהכל. לא, זה אומר אבל שגם אתה מורכב מהכל. כן, גם אתה מורכב. אבל אמרנו שאין אני, אז אני לא מורכב מכלום. אבל אם נחזור רגע ל... אני? כן, אתה באמת לא מורכב מכלום. כן, אז אני אומר, אבל כדי להגיע לפרקטיקה כרגע, שאנחנו... אני תכף אוריד לכם את זה למשהו פרקטי, נו? מי אמר זה יותר מעניין? הפרקטיקה זה פחות מעניין. הפרקטיקה זה טוב, בוא נתחרבש עם הבעיות הרגילות של היום יום. בסדר, נו? מה זה מעניין? ממש לא. יש הפרקטיקה... יש דברים הרבה יותר מעניינים. בפרקטיקה אתה חייב לרדת לעומק של הדבר עצמו. לא להגיד כל הזמן לחזור על המשפטים. אלא לחזור למשפטים חדשים אולי. להגיד משהו חדש. להגיד את אותו דבר משפטים חדשים. אותו דבר, אולי עוד משהו, נוסף. למשל אמרתי גוף, הרי הגוף הוא נפרד מהסך הכל. נכון. הוא נפרד מהסך הכל בגלל השכל המוגבל שלי. אתה חווה אותו כנפרד מהסך הכל, אוקיי. יכול להיות שכן, עכשיו ההיפרדות הזאת של הגוף דרך השכל... להגיד את אותו דבר משפטים חדשים. אותו דבר, אולי עוד משהו, נוסף. למשל אמרתי גוף, הרי הגוף הוא נפרד מהסך הכל. נכון. הוא נפרד מהסך הכל בגלל השכל המוגבל שלי. אתה חווה אותו כנפרד מהסך הכל, אוקיי. יכול להיות שכן, עכשיו ההיפרדות הזאת של הגוף דרך השכל, יכול להיות שיש לה איזשהו תהליך שאפשר לעשות אותו הפוך. זה בדיוק מה שאמרתי. כן, אבל רק אמרת, אני עכשיו אומר על כאילו משהו קצת יותר אולי מעשי ברמת ה... ואיך עושים את זה? בדיוק, איך עושים את זה? איך עושים את זה זה לא עוד פעם לשנן את זה, להגיד את זה ולשאול שאלה. לא, זה ברור שלא יעזור לך, להגיד את זה עוד פעם לא יעזור. וגם לא לשאול עוד פעם את אותה שאלה. אוקיי. אז כאילו אחדות או נפרדות? אוקיי, אז אני כבר השתכנעתי, יש לי אותו סוגסטיה כזאת, אז זה אחדות. אבל אחרי זה אני אכניס את היד לאש, אוי ובוי. מה, אני ארגיש אחרת? כמובן שלא, אז אני שטוף מפלטת. אבל השאלה איך אני באמת עושה את העבודה האמיתית. העבודה האמיתית היא לא רק במחשבה. היא לא יכולה להיות רק במחשבה. מאיפה אתה יודע?
כי אני... אני אגיד לך למה... לא נכון, אני אסביר לך למה לא, תקשיב שחצי שנייה. צריך להיות אמיתי. אם ניסית ב-100%, אם לקחת את רמת המחשבה שלך ל-100% מהיכולת התיאורטית שלה, ולא הצלחת, אז תגיד שמחשבה לא עובדת. כל זמן שלא השתמשת בכלי הזה ב-100% מהיכולת שלו, אתה לא יכול להגיד שהכלי הזה לא עובד. כי אולי אם היית משקיע עוד טיפת מאמץ הוא כן היה עובד. קודם כל ברמת ההגדרה, כשאתה כנה עם עצמך, אל תגיד במחשבה זה לא עובד. אתה יכול להגיד, במה שהשתמשתי עוד היום במחשבה שלי זה לא עבד. מחשבה זה לא עובד זה כבר הגדרה. יכול להגיד לך שכאילו דבר אחר כן עובד, אז אולי תגמי את הפטנט הזה. אה, אם זה עובד אז אין שאלה, עוד יותר טוב. אז כן עובד. נו, אז איך זה עובד? אז רגע. אני לא יודע מה זה 100% ממחשבה לא עובד, ואז... כאילו יש מה, יש... אני לא יכול הרי לכמת את זה אם אני כאילו עשיתי 100%. אתה יכול לכמת את זה, אתה יכול לכמת את זה, כי אם יש לך ספק זה אומר שלא עשית 100%. מאוד פשוט, פתרנו לך את השאלה. אם אתה אומר אני לא יודע אם עשיתי או לא עשיתי, אז לא עשית. אתה פותר דברים ככה, קיצ'ר. מה אתה רוצה לעשות? כי אני במקרה יודע שאם היית עושה 100% היית מצליח. במקרה אני יודע. במקרה אתה יודע? במקרה אני יודע. מה אתה עשית? לא עשיתי כלום. אני לא נושא השיחה. לא נושא השיחה. כרגע אני לא נושא השיחה, אבל בוא נמשיך. תראה, במקרה, מה שדיברנו בטלפון, הרבי שאותו ציטטת, רבי נחמן, התחייב, אמר, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שב שכלו שכל הנקנה. רבי נחמן התחייב, אמר, תקשיב, אם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, אז השכל שלך יגדל ויצליח להכיל בתוכו את מה שאתה לא יכול להבין. שאלה מה זה להבין, זה הכל. תבין, הנושא יותר פשוט מה שנדמה לך. תתחיל, איך שאומרים, לסגור פינות. כוונה, תתחיל לקחת את כל הדברים הלא ברורים לך ותתחיל לבדוק אותם אחד-אחד. אחד-אחד, תתחיל כאילו... אתה אומר לבדוק, אז תדייק, מה זה לבדוק? לבדוק פירושו, קודם כל, מה, בהגדרה העקרונית, לא לבדוק... מה זה? לבדוק, תראה, מה זה אמת, אתה יודע? אם אני יודע מה זה אמת? יש לי שאלה. יש פה עכשיו פיל? לא. לא, אז לא. אתה יודע מה זה? שנייה, יש פה עכשיו פיל? אתה יודע שיש פה פיל, אתה לא יודע שיש פה פיל, אתה לא יודע מה קורה. תחליט. אני לא רואה פיל. שאלת, אוקיי, יש פה פיל. מה אתה חושב? עכשיו אני אתן לך נקודה. אם היית אומר, אני לא יודע אם יש פה פיל, אוקיי? אז לא, אז מצבך היה טוב. אבל אם אתה אומר שאתה לא יודע אם יש פה פיל, זה אומר שאתה גם לא יודע אם יש פה קיר. אתה יודע, כי אם אתה לא יודע אם יש פה פיל, אז אתה גם לא יודע אם יש פה קיר. ואז אתה בעצם לא יודע שום דבר, אז אתה גם לא יודע אם אתה קיים או לא קיים. כי מה זה נקרא פיל? יש פה פיל, מה ההבדל בין יש פיל לאין פיל? ביש ואין. עכשיו אם אתה אומר שאתה לא יודע להבדיל בין יש לאין, אז אתה גם לא יודע להבדיל בין יש אני לאין אני, אתה לא יודע להבדיל בין אני רוצה לאני לא רוצה, אתה לא יודע להבדיל משום דבר, מצבך היה טוב מאוד. אם לא היית יודע להבדיל, מצבך לא היה לך שום שאלה. נראית, אם עכשיו ניקח אש ונקרב לך ותברח, זה אומר שאתה יודע מאוד להבדיל אם יש אש או אין אש. נכון? אז זאת אומרת שאתה לא נמצא במקום של לא יודע להבדיל, אתה יודע להבדיל אם יש או אין. איך קפץ הנושא של היש או אין? של יודע להבדיל, לגבי אמת או שקר. לא, לגבי אמת או שקר. עכשיו, יש פה פיל? מה אתה כרגע חווה שיש פה פיל? לא, יפה. כי אם היית חווה, אם היית חווה אתה לא יודע, אתה היית מחליף אותי. או לא, לא היית צריך להחליף אותי, לא היית עושה כלום, כי אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא אומר שום דבר. עכשיו, בכל מקרה, אם אתה יודע שכרגע אין פה פיל, זה אומר שאתה חווה אצלך ההבדל בין אמת לשקר. כי אם מישהו יגיד לך יש פיל, אתה תחווה שזה לא אמת, ואם מישהו יגיד לך אין פיל, אתה תחווה שזה אמת. זאת אומרת, אצלך, בתוכך יש מנגנון שיודע להבדיל בין אמת לשקר. יכול להיות דרך אגב שיש פה פיל, ואתה, מנגנון האמת שקר שלך דפוק, יכול להיות באמת. אבל אתה, מבחינתך, כרגע, יש אצלך דבר שהוא אמיתי יותר ודבר שהוא אמיתי פחות. ולפיו אתה אמור לבדוק את סך כל הדברים שאתה יודע אותם, לבדוק אם אמיתיים יותר או פחות. הבנת מה זה נקרא להבין? כן, אבל זה לא נכון. מה כן נכון? זה ממש לא מדויק. תסביר. כי הדידקטיקה המתפלספת הזאת היא לא מוליכה רחוק, היא מוליכה לגבולות או לדמיון. היא מעניינת בשביל עצמה, אני לא אומר שלא. אבל היא לא גורמת לך אם אני... קודם כל אתה לא יודע אם לא הלכת עד הסוף. בוא לא גדול עליו. לא, בפורמלי, לא. לא, תקשור. בן אדם לא יודע עד שהוא לא הלך עד הסוף, אוקיי? אנחנו מסכימים? אתה לא יודע מה זה נקרא סוף או לא. כל זמן שלא הלכת עד לקצה כלשהו, אתה לא יודע מה יש בסוף שלו. יש פה קצבה של איקס שנים, אני לא יודע מה זה קרה לזה. לא, אתה...
ואני רואה מה היתרונות ומה החסרונות. אני לא יכול לנסות עד אין סוף, כן, כמו שאמרת, טריליון שנה, אולי אני יכול, אבל לא... אין לי זמן טריליון שנה לנסות, כן, את הסגירת הפינות הדידקטית הזאת. אני מבין לאן היא מוליכה, אבל היא לא מולידה חוויה אמיתית. ואתה לא יודע, כי לא הלכת לשם עד הסוף. אז אני אומר, הלכתי כמה שהלכתי, ותאמין לי שאני יודע לחשוב, הלכתי כמה שהלכתי, וראיתי כל מיני דברים ולא ראיתי דברים אחרים, אז זה מאוד מעניין הכל וכך הלאה, אבל גם ראיתי שיש עזרים נוספים. זאת אומרת שהדידקטיקה הזאת פה היא... אז תגיד את העזרים, מה העזרים? מה העזרים? העזרים זה הגוף, זה הרגש. מה איתם? מה לעשות איתם? איך להתקדם איתם לחוות האחדות? מה לעשות פרקטית? אם הגוף שלי למשל התפשט מהמחשבה, הוא התפשט, הוא נפרד ממשהו. כן? הגוף שלי נפרד ממשהו. אתה אמרת, נפרד מאיזשהו אני שאין לו גוף. אוקיי. כן, הוא נהיה מקום. נכון? אוקיי. הוא בא מאיזשהו לא מקום, הוא נהיה מקום. מה לעשות פרקטית? פרקטית, איך אני חוזר מהמקום ללא מקום? איך האני שלך נעלם? כן, אוקיי, אוקיי. כן, כן, אוקיי. אני יותר פלסטיק. מה לעשות? אני אומר, אם הגוף שלי יתפשט מהאין מקום ליש מקום, יכול להיות שאני צריך לראות... היש מקום לאין מקום. אמרת, אם הגוף שלי יתפשט מהיש מקום לאין מקום, אנחנו רוצים להגיד. כן, אבל הוא יתפשט... יתפשט משם לפה, אוקיי. משם לפה נגיד. בסדר. עכשיו, איך אני בתוך הפה הזה, עם הגוף, עם כל הגבולות והנפרדות, איך אני יכול להחזיר אותו, כאילו, או ללכת אחורה? בדרך משל, זאת אחת הדרכים האפשרות. התשובה שזה... מה אתה חושב? אני חושב שאפשר, שאפשר להיעזר בזה, וגם השכל נעזר בזה. זאת אומרת, זה עוזר לשכל... מה לעשות פרקטית? זה קצת קשה להסביר, כי זה פרקטיקה קצת... אז בוא ננסה, מה שיצא יצא. אני אומר... זה קשור באיזושהי תחושת גוף שאתה כאילו... שהיא תוצאה של... התחושה היא תוצאה. התחושת הגוף, שאתה אומר, אני מהאין מקום, באתי ליש מקום, זה תחושה, אבל היא תוצאה של התבוננות במחשבה. הכל בסופו של דבר בא ויצא מהמחשבה, וצריכה עוד עזרים מסוימים, כי אם לבד... עזרים של התבוננות בדברים מסוימים. היא לא לבד המחשבה. עובדה שיצרה לעצמה מחושים. כן. כן, היד הזאת היא תוצר מחשבתי, כן? איזשהו. אז למה יש יד? למה יש יד זה שאלה אחרת? אבל זאת השאלה שאני מציג, אז מה אם היא אחרת? אז בוא, אני בעדך לגמרי, תסתכל. שנייה, לא, אבל אני רוצה ללכת על הקטע של האחדות, כי אני רוצה לחדד את האחדות. אני אלך עכשיו מכיוון אחר, אוקיי? מכיוון אחר, בוא ניקח את זה ליותר פשוט. נגיד, בן אדם רוצה משהו, והוא מתלבט אם לעשות את זה, נגיד לדוגמה, הוא הולך לחנות, הוא רואה שלושה צבעי חולצה, בסדר? ואז הוא מתלבט, לקנות את זה, את זה או את זה, מתלבט, הוא אומר, מה נעשה, נתבש את זה, נתבש את זה. בוא נגיד בעל אבא, מה נבחר? נבחר את החולצה הזאת, את החולצה הזאת. יש לנו פה בעצם דוגמה של אחדות ונפרדות. מה הכוונה? למה הוא מתלבט? כי הוא חושב שזה יותר טוב מזה וזה יותר טוב מזה, והוא לא יודע להכין מה יותר טוב ומה רע. אבל אם הוא נגיד היה עיוור צבעים, אז הוא לא בכלל לא יודע שיש פה שלוש חולצות, כי לדעת זו הייתה חולצה אחת, אותה לובש אותה. לא יצייר ששלוש החולצות הלאו באותו צבע, האם היה לו התלבטות איזה חולצה לדרוש? לא. עכשיו, תסתכלו שיש פה פרספקטיבה של אחדות ונפרדות. עכשיו, השאלה, בוא נלך לקטן. בן אדם יש לו עכשיו התלבטות איזה חולצה ללבוש, הוא מסתבך, מה אני ואשיבה של זה ואשיבה של זה, עשית האיפור הזה או את האיפור הזה, נסדר את השעה ככה או ככה, לא משנה. איך חוזרים בשנייה אחת לאחדות? על ידי שמנסים להתבונן על המהות של הדבר, על ידי ששואלים, רגע, זה באמת משנה? מה האמת? זה באמת נפרד? או שזה באמת אחד? זה באמת חשוב? או זה באמת לא חשוב? עכשיו, ברור שזה חשוב, כי אני רוצה ככה וככה. כן, אבל למה זה חשוב? למה חשוב לך לראות טוב? כי את רוצה שיאהבו אותך. אבל אם אני רוצה... איך חוזרים בשנייה אחת לאחדות? על ידי שמנסים להתבונן על המהות של הדבר, על ידי ששואלים, רגע, זה באמת משנה? מה האמת? זה באמת נפרד? או שזה באמת אחד? זה באמת חשוב? או זה באמת לא חשוב? עכשיו, ברור שזה חשוב, כי אני רוצה ככה וככה, כן, אבל למה זה חשוב? למה חשוב לך לראות טוב? כי את רוצה שיאהבו אותך, אבל אם אני רוצה שיאהבו אותי, זה בכלל צריך לבוא מתוכי. אז אם זה צריך לבוא מתוכי, אז במילה זה לא משנה איך אני נראית. זאת אומרת שתהליך של התבוננות החזיר אותנו לתוך האחדות. עכשיו, הדבר הזה נכון לגבי כל הדברים הנפרדים בעולם, לגבי כל רצון ורצון.
נגיד שאתה רוצה ככה או ככה, אם אתה תשאל את עצמך מספיק פעמים למה אני רוצה את הרצון הזה, הרצון הזה ייעלם. כל רצון, לא משנה מה, אפילו הרצון לחיות, אפילו הרצון לחיות שבן אדם עכשיו מת מפחד שהוא הולך למות. למה הוא מת מפחד שהוא הולך למות? כי הוא מאוד רוצה לחיות. אבל למה אתה רוצה לחיות? כי אמרו לך שצריך לרצות לחיות. שאלו אותך, אתה שאלת מה עושים פה בכדור הארץ, אמרו לך מנסים לשרוד, שאלת למה, אמרו לך כדי לחיות. אז הבנת, אם כולם עובדים כל כך קשה כדי לחיות, כנראה שלחיות זה מאוד חשוב. אבל מצד האמת, אם היו אומרים לך מה מנסים לעשות פה, למות. נניח שאנשים פה היה להם 10 נשמות, שהם כל הזמן מנסים להתאבד ולא מצליחים. אז היית בא לכדור הארץ, אתה שואל מה עושים? אומרים לך מנסים למות ולא מצליחים, מנסים למות. אז אם אומרים לך שרוצים להרוג אותך, אתה אומר, וואלה, איזה כיף, הולכים להרוג אותי, אני עכשיו אצליח, למות. זאת אומרת, הכניסו לך לראש שצריך לחיות, אז זה גרם לך, שתלו לך לתת הכרה שאתה צריך לחיות, אז עכשיו אתה לחוץ, אולי אני אמות. אבל אם אתה תשאל את עצמך מספיק, מספיק פעמים, רגע, אבל למה אני רוצה לחיות? מאיזה סיבה? אבל מאיפה בכלל בא הרצון הזה? רגע, למה? אבל זה באמת משנה? אתה בסוף תחווה את האחדות. עכשיו, הדבר, נניח יש שני דברים שתמיד אנשים מתלבטים מה יותר גרוע, לסבול או למות. אבל בוא נניח שאחד מהדברים, מאחד משני הדברים הכי גרועים זה למות. עכשיו, הדבר הכי גרוע, בוא נניח שצריך לדיון שחשב שהוא הכי גרוע, הכי גרוע זה למות. אבל גם הרצון הכי חזק של האדם לחיות, אפשר לפרק אותו על ידי השאלה למה אני רוצה לחיות. כי אם אתה תשאל למה ולמה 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 ולמה, אתה תגיע למקום שזה לא משנה לך חי ומת, ואז אתה לא תתאבד דרך אגב. כי אם זה לא משנה לך, זה לא משנה לך. הרעיון היה שאתה לא תאחז גם למות, בן אדם שרוצה להתאבד נגיד. אוקיי, למה אתה רוצה להתאבד? כי אני רוצה כמה בגלל, אוקיי, למה? כי אתה חושב שאם תתאבד תרגיש יותר טוב, בתכלס, למה אתה רוצה להתאבד? כי אתה חושב שזה יהיה יותר טוב מאשר אם תחיה. עכשיו, אם תשאל את עצמך טוב, ולמה אני רוצה להרגיש טוב? כי אני רוצה, כי אני מרגיש רע נניח, אוקיי, ולמה אתה מרגיש רע? כי אני רוצה ככה וככה, ולמה אתה רוצה ככה וככה? בסופו של דבר אתה תחווה שהכל אחד, ואם הכל אחד אז זה טוב לחיות, וזה טוב למות, אבל אתה לא נלחץ לא מפה ולא משם. מה שעכשיו נתתי דוגמה, זה בעצם לקחנו נפרדות מסוימת, וזה נכון לכל התלבטות. לדוגמה יש לך נגיד שני שקל בכיס, שקל ושקל, ועכשיו אתה צריך לשלם שקל. אתה מתלבט במה לשלם? לא, אתה משלם. אין לזה משמעות, אתה משלם, כי זה לא משנה למה, כי זה אחד. אבל עכשיו, כשמישהו שואל אותי נגיד מה לעשות, לעשות ככה או ככה, תבדוק אם זה משנה או לא. עכשיו, מאיפה בא הלחץ? הלחץ, אם הבן אדם היה ברור לו שהוא צריך לעשות משהו, לא היה לו שאלה. אם היה ברור לו שהוא לא צריך, לא היה לו שאלה. הצרות נוצרות כשאתה לא יודע. שם נוצרת הצרה. אתה אומר, אבל אני לא יודע, אבל מה לעשות? לעשות את זה או לא לעשות את זה? שזה ביטוי של הסבל שנוצר מהנפרדות. אתה רע לך כי אתה בדילמה, טוב או רע, טוב או רע, לשם או לשם, במקום. עכשיו, כשאני אומר למישהו תקיף, שניהם טובים באותו מידה, אני לקחתי אותו לאין מקום. מה זה נקרא אין מקום? אין מקום זה אין הגדרה. אל תגדיר שזה טוב וזה רע, שניהם אחד. עכשיו, אתה אומר, טוב, אבל איך אני יכול להבין שאם יפטרו אותי או לא יפטרו אותי זה אחד? פשוט שתשאל את עצמך מי החליט שזה טוב וזה רע. אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אתה תראה שזה סתם הגדרה, אין לזה משמעות. מי החליט שזה רע בכלל? אולי זה בכלל טוב. אולי בכלל תכלית החיים זה למות. למרות שדרך אגב זה גם הגיוני. למה זה הגיוני? כי בסוף מתים. אז אם כולם מתים, אולי בכלל צריך למות. אז עכשיו, אם היית מבין את הדבר הזה, לדוגמה, לא אומר שזה התכלית. התכלית החיים מצד האמת זה לחיות, והתכלית המוות זה למות. התכלית שיש פה שאני מדבר זה כדי לדבר, והתכלית שמבינים אותי זה כדי להבין. לא, כל דבר הוא התכלית של עצמו. שזה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שברגע שיש לך פחד ממשהו, זה תמיד נובע מנפרדות. כאילו כל הבלגנים בחיים של האדם נובעים מנפרדות. ואם אתה מתבונן פנימה, אז אתה חווה את האחדות. עד שבסופו של דבר, אתה חווה את זה במוחלטות. תן דוגמה, נגיד שבן אדם מתלבט טוב, איפה אני אשן? אני אשן פה, אשן שם. אשן פה, אשן שם, אשן פה. אוי, אבל מה זה משנה? זה אחד, אז זה לא משנה, אני אשן איפה שבא לי. אומרת, בעצם הוא מהנפרדות עבר לאחדות. מהמשנה הוא עבר ללא משנה. מה זה משנה? משנה זה שניים, שינוי, שניים, נפרדות, הגדרה. ברור, עכשיו אם אתה תעשה את זה, עכשיו אם אתה לא, עכשיו אני אתן את זה מאוד כיוון. אם בן אדם על שטות מוחלטת, הוא לא מבין שזה לא משנה, הסיכוי שלו להבין שהמקום ההוא והמקום ההוא נמצאים באותו מקום הוא קלוש לגמרי. כאילו הוא יכול להבין, אבל הוא צריך להתקדם 1,000 שנות אור כדי להבין את זה. אבל ככל שהאדם חווה על יותר דברים שזה לא משנה, שזה לא משנה בכלל, מה זה משנה? הרי זה צריך לבוא מתוכך, זה לא משנה, לא משנה מה אומרים עליי, זה בתוכי, לא משנה מה קורה, זה בתוכי, לא משנה. ככל שאתה חווה יותר את הלא משנה, מה זה לא משנה? פירושו את האחדות, שזה לא שניים, זה לא בחוץ, זה לא נפרד בחוץ, זה בתוכי.
אז בסופו של דבר אתה חווה גם את הלא משנה של הטוב והרע, אתה חווה את הלא משנה של המקום, אתה חווה את הלא משנה של הזמן. מה זה נוסטלגיה נגיד? שאתה מפנטז על משהו שהיה בעבר. למה? כי אתה חושב שפעם היה יותר טוב מהיום, כי אתה מסכן, כי אתה באמת חושב שפעם היה יותר טוב מהיום. אבל אם היית בחוויה של הלא משנה, זה החיים הכי יפים בעולם לכאורה. זה חיים משעממים, אם לא שום דבר לא משנה לך, זה משעמם. אז קודם כל, בלא משנה, גם לא משנה שמשעמם לך, ככה שבא זה פתוח לו. אבל העניין הוא ששני הדברים קיימים בו זמנית, זאת אומרת, זה גם קיים העולם, וכן דברים משנים ולא משנים, אבל גם קיים הלא משנה. עכשיו, שתי הפרספקטיבות קיימות בו זמנית בכל הרבדים. יש לנו אין מקום ויש מקום. יש לנו, אני רוצה לחיות ובו זמנית, ואני רוצה לחיות גם רק בצורה כזאת וכזאת, מוגדרת, ובו זמנית גם כן זה לא משנה שום דבר. שניהם קיימים בו זמנית, ואז אתה חווה את זה כמו משחק, או כמו חלום צלול, או כמו... למה? כי מה זה משחק? אני מצד אחד רוצה לנצח, אבל מצד שני זה לא משנה. בו זמנית שניהם. קודם כל, בוא, מה הובן לגבי העניין הזה? תברו איתי. אני חושבת שאני בזמן האחרון בחיים שלי, האישיים, אני חושבת זה נכון לכל רובד. אתמול מישהו התייעץ איתי ויש לה התלבטות רצינית אם הוא עכשיו צריך לטוס לעבוד בחול או להישאר פה בארץ לעבוד פה, והוא בלחץ רציני, מה לעשות, לעבוד שם או פה. ואז הסברתי לו שהכל אחד ושזה לא משנה וזה וזה. אז אמרו לי, טוב, אז לפי מה אני אחליט עכשיו? אין בעיה, זה אחד, אבל לפי מה אני אחליט עכשיו אם לטוס לחול? כן, אבל לפי מה? אז קודם כל, מצד האמת, זרוק קובייה, תעשה דנדינו ותבחר, זה לא משנה. אבל יש פה עניין אחר, אמרתי לו, תקשיב, אם היה ברור לך שאתה רוצה, אמרתי לו, אתה רוצה? תראו, כששום דבר לא משנה באמת, השיקול היחיד זה מה שאתה רוצה. כשהכל טוב באותו מידה, הדבר היחיד שמעניין אותך זה מה אתה רוצה. הבורא מצידו, השיקול היחיד, מערכת, הכוח היחיד שמופעל עליו זה הרצון העצמי שלו. הכוח הראשון, אין שום כוח שמופעל עליו, כי הוא יוצר את הסיבות. הדבר היחיד שמפעיל אותו זה הרצון שלו. אתה רוצה, אתה עושה, אתה לא רוצה, אתה לא עושה. אין שום חוק אחר. עכשיו, אמרתי לו, אם אתה רוצה, תיסע. יש משהו שצריך להתבונן. אם היה ברור לו שהוא רוצה לטוס, לא היה שאלה. אם היה ברור לו שהוא רוצה להישאר, לא הייתה שאלה. השאלה שלו כשהוא לא יודע. זאת אומרת, האדם לא יודע איך להכיל בתוכו את ההתלבטות. אם אתה בטוח שאתה צריך להישאר בזוגיות הזאת, אין לך שאלה. אם אתה בטוח שאתה צריך לעזוב או להתפטר, אין לך שאלה. השאלה היא, כשאתה לא יודע אם נשאר או לא, שם אתה על הגחלים, שם אתה כאילו ממש מרגיש שמשפדים אותך. כי אתה מפה ומשם, וכן. אבל אם אתה יודע ששתיהם דובים באותו מידה. עכשיו, נכון, עכשיו, אבל עדיין אתה צריך להחליט. אבל אז, זה לא מלחיץ אותך שאתה לא יודע. זאת אומרת, אמרתי לו, אם אתה לא יודע אם לטוס או לא לטוס, תן לזמן לעשות את שלו. אם אתה לא יודע, אז למה לך לטוס? בסדר, אם תקבל לך את הלטוס, לטוס. לא רוצה לטוס, אל תטוס. אבל יותר חשוב מאשר לטוס או לא לטוס, זה שתבין שזה לא משנה. כשבן אדם מבקש, בן אדם גוסס, מבקש תרופה, אנחנו מצילים אותו, בוא ניתן לו תרופה. אבל זה לא ההצלה האמיתית. יותר מאשר חשוב שהוא ייקח תרופה ויחיה, יותר מזה חשוב שיבין שזה לא משנה אם הוא חייב את זה. הרבה יותר חשוב מאשר אם הוא יחיה או ימות. יחיה למות זה לא משנה, בכל מקרה 20 שנה מהיום הוא מת בכל מקרה, זה לא משנה, בין כך ובין כך בסוף הוא צריך למות. בסדר, הוא בכל מקרה יעזוב באמצע פרויקטים, זה לא שטוב, אז הוא יצליח עוד 10 פרויקטים לעשות, אז הוא ימות, אז יהיה פרויקטים אחרים שהוא יעשה, זה לא קריטי כל כך. השאלה, האם הוא הבין שזה לא משנה? עכשיו תקלטו משהו, זאת אומרת, פגישה אחת עם הבחור הזה ששאל, עשרה חפלט. אותו פגישה אחת הבאת אותו למקום של, כאילו, למקום של הבורא, שעכשיו הוא יודע מה הוא רוצה? לא, הבורא לא יודע מה הוא רוצה. הבורא לא יודע מה הוא רוצה? הוא לא יכול לדעת מה הוא רוצה. כי לדעת, תבין... זאת אומרת, פגישה אחת עם הבחור הזה ששאל, עשרה חפלט. אותו פגישה אחת הבאת אותו למקום של, כאילו, למקום
של הבורא? שעכשיו הוא יודע מה הוא רוצה? לא, הבורא לא יודע מה הוא רוצה. הבורא לא יודע מה הוא רוצה? הוא לא יכול לדעת מה הוא רוצה. כי לדעת, תבין, מה זה נקרא לדעת? לדעת זה לפי הגדרה מסוימת. אני יודע שאני רוצה ככה. נשאל מישהו, טוב, אני רוצה משהו, למה אתה רוצה משהו? תתחיל לתת לי סיבות. הבורא לא יכול לדעת מה הוא רוצה לפי סיבות, כי אין סיבות. הוא הסיבה. כן, אבל הוא לא יודע מה הוא רוצה. תן לך דוגמה. נגיד, בוא ננפץ עכשיו איזה מיתוס מאוד מעניין. אוקיי. בוא ננפץ מיתוס מאוד מעניין. אחד המיתוסים אומרים שהבורא יודע את כל מה שיקרה. נכון? הבורא יודע מה יקרה. עכשיו, למה הבורא לא יודע מה יקרה? למה הוא לא יכול לדעת מה יקרה? כי הוא עוד לא החליט מה יקרה. הוא עוד לא החליט, הוא עוד לא קיבל את ההחלטה. מחר, הוא יחליט מה לעשות מחר. מה, צריך עכשיו לתכן מה לעשות מחר? הוא לא עובד לפי תוכנית עבודה, אין לו איזה תוכנית עבודה מסודרת. זאת אומרת, טוב, עכשיו אני עובד לפי תוכנית. הוא עושה לפי מה שמרגיש לו באותו רגע. זה לא, הנה, עכשיו, כשאני אומר הבורא הזה, מה זה הבורא? זה ההוויה שמהווה אותנו, זה העני, זה כל אחד ואחד מפה זה הבורא, כן? כאילו מי שמקבל את ההחלטה בסוף אם יהיה רעידת אדמה פה או לא, זה כל אחד ואחד מאיתנו. כאילו העני של כולנו מחליט איך השיחה הזאת תתנהל. כאילו זה אני אחד שמחליט מה יתרחש. אנחנו מחליטים אם תהיה רעידת אדמה. העני שלך, העני שלך, תסתכלי, העני שלך מחליט מה קורה פה עכשיו. השיחה בינינו, בסדר. כל מה שקורה, כל מה שקיים בכל רגע, כן. לא, אז את לא הבנת. אמרתי אנחנו, לא התכוונתי אנחנו. אמרתי אנחנו, האני שלנו. מי זה את? מי את באמת? שאלת מי אני, מי את באמת? את ההוויה של המציאות. אני יודע שקשה לך להבין את זה, אבל תחשבי שבתוך חלום של עצמך, וכרגע מי שחולם את מה שקורה פה, זה את. את, את חולמת את מה שקורה פה. מה שאמרתי זה היה לגבי האלוהים, שהוא לא יודע מה יהיה. אני בעצם באתי להגיד שהאלוהים זה לא מישהו, זה ההוויה. שזה גם לא איזה ההוויה אחרת, זה אנחנו, זה האני של כולנו, זה אותו אלוהים מפורסם שכולם מדברים עליו, משמיצים אותו לפעמים אליו בתלונות וכאלה. אבל כשיש משהו עכשיו, כן. כן, אבל שהוא לא מחליט, אבל הוא מחליט ברגע, נכון? הוא גם מחליט שיהיה רגע. אז כשהוא החליט ברגע, אחרי שהוא החליט שיש את הרגע, אז הוא גילה בתוך ההחלטה הזאת שהוא כבר ידע את זה מראש? אין דבר כזה אצלו מראש, הוא עוד לפני המראש. הוא, אין אצלו, הוא בבת אחת עושה את הסוף. אין אצלו אדם מראש, אדם לפני, אדם אחרי. הבבת אחת הזה, אבל הוא לא יודע אותו באותו בבת אחת? אני אגלה לך סוד, מצידו הוא גם לא, לא רק שהוא לא יודע מה יהיה, מצידו גם לא יהיה. זאת אומרת, כי מהפרספקטיבה שלו גם אין זמן בכלל, גם האירועים לא מתרחשים. מה שיש? מה שיש, הוא יודע מה שיש? תראה, זה מורכב, אבל בוא נלך בפשוט, כי זה יותר מורכב מזה. אבל בפשוט הוא אפילו לא יודע שאתה קיים. מבחינתו אין אתה. אין, אתה שקוף לגמרי, אתה לא קיים. זה כמו שאמרנו בפרספקטיבה של המקום, אין פה שום דבר, כאילו אין פה כלום. יש פה רק מקום. עכשיו, מהפרספקטיבה של הבורא, גם אין מקום וזמן. יש רק אחדות. יש רק הוויה שמהווה את המקום והזמן. שאנשים שמדמיינים כלום, הם מדמיינים מקום ריק. אבל זה לא מקום ריק, זה עוד לפני המקום הריק. זה עוד בלי המקום בכלל. תבין, מהפרספקטיבה שלו, גם, הוא לא יכול לדעת מה יהיה, כי הוא גם לא רק שהוא לא יודע מה יהיה, הוא גם לא יודע מה קורה. יש לי ספק אם זאת הפרספקטיבה היחידה שלו. אמרתי לך, זה יותר מורכב מזה, זה יותר מורכב מזה, כי זה גם וגם, כי זה גם וגם. אז למה נקרא, למה צריך לעבור? קודם כל, מי אמר שצריך? בוא נתחיל מה צריך. אה? בוא, בנו... לא, למה, לא, שנייה, שנייה, לא. את אומרת, למה צריך? זה כאילו יש איזה סיבה, אולי אין סיבה. בטוח שיש סיבה. בטח בטוח לך. בואי נחשוב, נניח שיש סיבה. בואי נראה לך שאין סיבה, נניח שיש סיבה. נניח שיש סיבה. תמציאי סיבה. ולמה צריך ללמוד? מה הסיבה שבגלל צריך ללמוד? תמציא סתם סיבה אחרת. מה, תזרקי, תמציא סיבות. ומה הסיבה שהתודעה הוויה ווטאבר? כן, מה הסיבה שאנחנו רוצים את זה? ומה הסיבה שהיא צריכה להתפתח? ומה הסיבה שהיא חסר לה? כי היא רצתה. ומה הסיבה שהיא רצתה? מה הסיבה שהיא רצתה? כן. לא, בואי נחשוב, או שיש סיבה או שאין סיבה, נכון? אם אין סיבה זה אומר שלשום דבר אין סיבה, נכון? אם לאירוע הראשון אין סיבה, אז לשום דבר אין סיבה, נכון? עכשיו, ואם לאירוע הראשון... איך אני יודעת שלאירוע הראשון אין סיבה? אני אמרתי שאין לו סיבה? לא. אמרתי שאם אין לו סיבה, אז לשום דבר אין סיבה. אבל
אם יש לו סיבה, אז נשאל מה הסיבה של הסיבה. נגיד שנגיד, האירוע הראשון, זאת הסיבה. טוב, איך נוצרה הסיבה? תמיד נחזור למקום שלפני הסיבה היה אין סיבה. אבל למה לקחת התבדות, כאילו, לחלק אותה לאנשים, לחנות, לשתייה? תקשיבי. למה לא נשאר את זה ככה? מה את חושבת? מה התשובה? שסבבה ככה, בעבדות. תראי, לי אין שאלה. אני לא מפריע לי שיש פה עולם. אני לא שואל למה, אני מה אכפת לי שיש עולם, לא בעיה שלי. אה? מה שאמרת זה נכון, אבל את יודעת מה זה נקרא אחדות? אחדות זה לא מה שדיברתי עד עכשיו. אחדות זה משהו אחר בכלל. אחדות זה שכל מה שדיברנו על האין מקום, אין זמן, את חובה אותו על הנפרדות. את מפרידה בין הנפרדות לאחדות. ואת שואלת, רגע, אם יש אחדות כל כך טובה, למה נוצרה נפרדות? למה נוצר עולם? כי את בנפרדות, כי את חושבת שיש הבדל בין עולם, בין נפרדות, לאין נפרדות. לא, אני יודעת שיש מקומות שאין בהם נפרדות. יש מקומות שאין בהם ואת נפרדות. מפרידה, ואת מפרידה בין אותם עולמות אלינו. אני מבדילה ביניהם ובינינו ברמת התפיסה, ברמת התודעה. אז את לא באחדות. לא, כי אם היית בהבנה כרגע, של אחדות... כרגע? תביני, השאלה, לאו דווקא את, לאו דווקא את, השאלה למה העולם קיים, מה תכלית הבריאה, מה סיבת הבריאה, היא נובעת רק מנפרדות. רק מכך שאתה חושב שיש הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, שיש הבדל בין נברא ללא נברא, שיש הבדל בין נפרדות לבין אחדות. כן, יש שואלים, מה המהות החיים? כן, מה החיים? זה נובע מהמחיה. את יודעת ששואלים... השאלה היא זה מה האמת? האם החלקים האלה הם נפרדים? כי אם היית מצליחה לחוות את החלקים האלה כישות אחת, לא היית שואלת את השאלה. האם זה נכון? לא יצויר שלא היה אני ולא אני. האם היית שואלת את יודעת השאלה למה אני קיימת? מי מצייר את כל הלא יצויר? אה? מי מצייר את כל הלא יצויר? בסרטי המדע בדיוני, אני לגמרי חושב שזה אפשרי, אבל אני בשביל... אומרים לי זה לא אפשרי, אני אומר טוב, לא יצויר ש... לא היה מדבר על זה, זה לא איזה תיאור אפילו המזל הגדול הוא שזה כרגע קיים, זה כרגע קיים, זה כאילו זה לא שאתה צריך להמציא טוב, תקשיב, אבל זה לא ככה, מה נעשה? זה פצויה במקרה זה כרגע ככה, אתה לא צריך לשנות כלום, זה כרגע פה. אמרתי למישהו, אתה צריך לצאת מחוץ למקום, אז הוא אמר לי, איך לצאת? לא, ההוא ששאל אותי אם הוא צריך לטוס לחול, הרוס ששאל אותי אם הוא צריך לטוס לחול, אמרתי לו, לדעתי אתה צריך לעבור דירה. אז הוא אומר לי, לאיפה לעבור דירה? אמרתי לו, אתה צריך לעבור דירה מחוץ למקום. אתה צריך לצאת מחוץ למקום. אז אמר לי, איך אני יכול לצאת מחוץ למקום? אמרתי לו, לאיפה ללכת? איך אתה יכול... כשאר לי, תעבור דירה לשם, אבל איך אני יכול לצאת מהמקום? איך תצא מהמקום? כי הרבה אנשים אומרים, תדמיין את עצמך מחוץ להכל. אבל אתה לא יכול לדמיין את עצמך מחוץ להכל, כי זה עדיין מקום שנמצא אתה והכל. דמיין את עצמך בקצה. אז עדיין יש הכל, מקום יותר גדול, שיש את המקום ואותך, אז עדיין יש מקום בתוך מקום. אז איך אפשר לצאת מכל המקום? על ידי שהתודעה שלך מבינה שאין, מבינה שכרגע המקום הוא אין מקום. אתה לא צריך לצאת מהמקום, כבר כרגע אין מקום. אתה לא צריך לשנות כלום, כבר כרגע זה אחד. אתה מספר? אני מספר לך. האמת, אם לא היית יודע את זה, לא היית בא לפה. תתרכז. אם לא היית יודע שהכל אחד, לא היית בא לפה. למה? כי באת לפה כי אתה מרגיש שחסר לך משהו. לא אתה, מישהו אחר. בסדר, אני באתי לפה, אפשר להגיד עליי, אם היית יודע שהכל אחד, לא היית בא לפה. אבל אני באתי לפה כי באתי לפה. יכול להיות שאתה באת לפה כי באת לפה. בסדר, אבל בהנחה שמישהו בא לפה כי חסר לו, תחושת החסר נובעת מכך שבתוך תוכך אתה כן יודע שזה אחד. המלך שהוא נמצא בכלא, הוא יודע שהוא היה מלך. אותו אחוז הוא זה שמאמלל את הבן אדם, שאומר לו כמה תרצה יותר טוב, עד שהוא יגיע למוחלטות. פרקטית, שאני מתחילה לעשות את הדברים שאני אמרתי לך, אם בא אליי בן אדם עם חרדות, ואני רוצה לעזור לו, ויש לי הרבה הבנות ותובנות וידע להעביר לו, אוקיי? שורה תחתונה איך אני עוזרת לו באמת? נשאל, התשובה היא, יש כמה תשובות. יש כמה, כאילו, התשובה היא אותו תשובה בסוף.
אבל אני אתן את זה מכמה כיוונים. אם את רוצה את התשובה האמיתית, זה לא משנה. כאילו, את לא היית אמורה לחוות את השאלה בכלל. אין לי בעיה שנשאל ברמה הפרקטית. ברמה הפרקטית. לא, אבל שתביני שאם היית חווה את הלא משנה הגדול, ממילא גם היית יודעת מה לעשות ברמה הפרקטית. כי אם היית מצליחה לחוות שזה לא משנה, יש או אין פתרון, תאמיני לי שהיית, מה זה בחרדה? שמישהו בא אליך עם חרדה, למה יש לו חרדה? כי הוא חושב שיש משהו שמשנה. מהות העניין של החרדה זה המשנה. ומה הוא חרד? שמשנה לו משהו. אם את היית חווה ששום דבר לא משנה, היית מלבישה עליו את הלא משנה זה ועל העולם לא חרדה. ועכשיו אני אצמצם את זה, נלך על זה יותר פשוט. כשמישהו בא אליך עם חרדה, פשוט תלבישי את החרדה שלו על עצמך, ואם תצליחי להשתחרר מזה את... אני השתחררתי מחרדה. לא, לא, מהחרדה שלו. תדמייני שאת הוא. שאלה פשוטה, הוא בא אליך עם חרדה ש... שמה, תני דוגמה, חרדה שמה הוא חרד? הוא חרד שיש לו איזה מחלה, אמרו לו שאין לו שום מחלה, בדקו אותו מכל הכיוונים מופיעים, הוא סגור על זה שיש לו איזה מחלה, והוא היסטרי מזה, כי לא יודעים מה זה. וממה החרדה אבל? אז הוא חרד מלמות לדעתי. לא, שנייה, לא, קודם כל שנייה ש... אמר לי, גם אם הייתי יודע, נגיד שזה סרטן, לא משנה, נזלת, ואין איזה פתרון, הייתי רגוע יותר מאשר שאני לא יודע אפילו מה זה. ככה הייתי יודע שיש לי איזה מחלה, אין איזה פתרון. ולמה הוא חרד מזה יותר? כי הוא טיפש. כי אם אומרים לו, יש לך מחלה סופנית, אבל זה מחלת סרטן, הוא היה רגוע. ברגע שהוא לא אומר לו, זה מחלה, אז הוא לחוץ. אבל בכל מקרה, שניהם יכולים להרוג אותך, אבל הוא לחוץ מזה שהוא לא יודע. כי הוא חושב שזה משנה אם הוא ימות מעץ, ימות מסרטן. בסוף אתה תמות, מה זה משנה לך? הוא בדמיון, בכלל בחרדה, בכלל אין לו כלום. זה המתחים שלו גורמים לו להרגיש לא טוב, כי ברמה... בואי נשאל שאלה, מה הוא בחרדה? הוא, בואי נפשט, בואי נתקדם קדימה. הוא בחרדה מחוסר ידיעה. הוא חווה חוסר ידיעה, חוסר ודאות. הוא בחרדה מחוסר ודאות. מה שאת צריכה לעשות זה למצוא בחיים שלך דבר אחד של חוסר ודאות שאת לא מסוגלת להכיל אותו רגשית. את צריכה למצוא בחיים שלך דבר אחד של חוסר ודאות שאת לא מצליחה להכיל אותו רגשית, ואם תצליחי להתמודד עם החוסר ודאות שלך ולהכיל בתוכך את כל חוסר הוודאות שיש בעולם על עצמך, אז תוכלי לתת לו את אותו שכל שהוא יכיל את החוסר ודאות שלו. מספיק שאני יחווה את הסוף חוסר ודאות שקיים אצלי בנושא אחד עד הסוף, וזה כבר יגרום לחוות את כל חוסר הוודאות שבעולם. זה לא שצריך לקחת את כל הנושאים בעולם. נכון, נכון. כל מה שאמרתי זה שמישהו שבא עם חרדה לקבל עצה, קודם כל לנסות להבין למה אתה חרד. כי הרבה פעמים זה טיק טק מתברר שאין בכלל למה להיות חרד. אבל צריך לנסות למקד, למה בדיוק אתה חרד? יש באמת הרבה דרכים לפתרונות של חרדה. לדוגמה, לשאול אותו למה אתה חרד מזה. אם נעשה מספיק פעמים למה, הרצון שלו בפורמלי אמור להיעלם לגמרי. אם הוא לא יברח באמצע. אם תשאל למה, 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 תגיד וואלה, זה לא משנה, אז מה אכפת לי? עכשיו אמור לבוא אליי הבן אדם הזה, שהוא חרד מזה שלא יודעים מה יש לו, והוא בטוח שיש לו משהו בחרדה. מה אני עושה? אוקיי, קודם כל, מה יכול להיות שיש לך? בוא נחשוב, הכי גרוע, מה יכול להיות? מערכת העצבים שלו עוצבת. כן, ואז למה, נניח שעכשיו, אני עכשיו הדוקטור, או בוא נסתכל, יש לך, עשיתי לך טלפתיה, יש לך עכשיו, באמת, מה שחשבת, הדבר הגרוע מכל שיש לך, אני אומר לך שיש לך, מה הבעיה? איפה חרדה עכשיו? נניח שזה נכון, אז מה החרדה? הוא חרד שאולי יש לו איזה מחלה במערכת העצבים, אני אומר לו נכון, יש לך מחלה במערכת העצבים, עכשיו אתה חרד? מה החרדה? אז יש לך מחלה, איפה החרדה? אמרתי לו, אז אתה לא יודע מה זה בזאת החרדה שלך, אז כאילו... לא, לא, נניח שיש לו חרדה, תביני, החרדה היא מהספק. אם הוא היה בטוח שיקרה הדבר הרע שהוא חושב שיקרה, אולי החרד ממנו. אתה משכנע אותו שיש לו בעיה במערכת העצבים? אנשים יותר טיפשים ממה שנדמה להם. אנשים יותר טיפשים ממה שנדמה להם. בן אדם יש לו עכשיו מיליארד דולר. בסדר, יש לו מיליארד דולר, ועכשיו המיליארד דולר הזה נמצא בבורסה. נמצא בבורסה בזיגזגים. ועכשיו, הוא בחרדה, האם אני אאבד חצי מיליארד או לא? עכשיו, זה פסיכי, כי יש לך חצי מיליארד, מה אתה בחרדה? האם אתה אאבד חצי, יש לך חצי מיליארד, זה לא 500 מיליון דולר, אפשר עדיין לחיות אותם טוב. אבל הוא בחרדה. עכשיו, אם היו אומרים לו בטוח שהוא יאבד את ה-500, את החצי מיליארד, הוא היה נרגע. אם אומרים לו בטוח שהוא לא יאבד, הוא גם היה נרגע. עכשיו, ובכל זאת הוא בחרדה. אז מה, הוא נרגע אם אומרים לו שהוא יאבד את החצי מיליון? אם הוא היה יודע בוודאות מוחלט שהוא יאבד, הוא נרגע. הוא עובד, הבנתי. זה נרגע אותו. כבר הבנתי. הוא כבר חי בעתיד. כי אם אתה אגיד, טוב, תאבד, טוב, בסדר, אז יש לי עכשיו חצי מיליון, בוא נתקדם קדימה. אז עכשיו הוא כבר רגוע? לא, אני רק בא לחדד פה משהו. יש פה משהו מאוד לא ברור.
כי אם היה בטוח לו שהוא יאבד את הכסף, הוא היה רגוע. אם היה בטוח לו שהוא לא יאבד את הכסף, הוא גם היה רגוע. אז איך יכול להיות שכשהוא לא יודע הוא לחוץ? יש פה שאלה מאוד רצינית, איך יכול להיות? הרי אם היו אומרים לו שהוא בטוח יאבד את הכסף, הוא כבר היה אחרי אומר, טוב, נגיד שבן אדם יש לו חצי מיליארד, והוא איבד חצי, מה הוא עושה? ממשיך הלאה את החיים, נכון? ממשיך הלאה, אוקיי, לוקח לו שבוע להתרגל, ממשיך הלאה. נגיד לו, תקשיב, אתה בטוח מאבד את הכסף. אוקיי, אז ייקח לו שבוע להתרגל וממשיך הלאה. אבל איך יכול להיות שכשהוא יודע שהוא יאבד את הכסף, הוא לא בחרדה? כי יש לו ידיעה, ככה אין לו ידיעה, ואז הוא נכנס לדמיונות. אבל יש פה שאלה מאוד רצינית במהות, במהות העניין. שהוא יאבד, שהוא ימות. לא, שהוא יאבד את ה... לא, אני לא יודעת על הכסף עכשיו. הוא יאבד את הכסף? כן, שהוא יאבד, ואיך הוא ישמור את זה. אני שואל שאלה אחרת. איך הוא יעשה עסקים עם הכסף הזה? אני שואל שאלה אחרת. יש פה שאלה מאוד רצינית. איך הבן אדם נכנס לך לדעת? יש שאלה שלמה, אז הוא רגוע. הרי שתי האפשרויות טובות עבורו, אז במה אתה חרד? אלא כן, החרדה היא... לא, החרדה היא מזה שאתה לא יודע. זה אדם כל כך טיפש, שיש לו שתי אפשרויות טובות, אבל בגלל שהוא לא יודע מה יהיה, אז הוא חרד. מה שאני בא להגיד, אותו בן אדם, נגיד, שעכשיו נמצא את זה בחרדה, אם הוא היה יודע בוודאות שיש לו מחלה במערכת העצבים, הוא היה נרגע. יש לך מחלה, נרגע, זהו, יש מחלה, מה לעשות? אבל לא, לא ידיע אם יש מחלה מטרידה פה, אלא אם יש מה לעשות או אין מה לעשות. אותו דבר. הפעולה, הפעולה שלו, הוא לא יודע איך לפעול. אם הוא היה יודע בוודאות, אם הוא היה יודע בוודאות שאין מה לעשות, הוא היה רגוע. איך זה יכול להיות? אבל אין מה לעשות, אבל אתה יודע, אם היית יודע, אם היית יודע במוחלטות שאין מה לעשות, גם היית רגוע. נכון, אבל אתה לא חי מוות, אתה חי שכאילו מרגע לרגע אתה אמור או רוצה, אני לא יודעת בדיוק איפה זה עומד, לעשות משהו. שזה לא נכון. זה הבעיה. זה בעיה. לך תשכנע שאתה חי בשביל למות. אני למזלי לא צריך לשכנע, אבל הוא זה שסובל. לא, אבל רגע, נגיד שעכשיו היית לגמרי סגור בחדר שלך, היית מת לעולם, לעצמך. לא היית עושה כלום, לא היית רואה טלוויזיה, לא היית עושה כלום. זה סוג של מוות, אני לא חושבת שאדם חי היה בוחר בזה. קודם כל זה לא נכון, לכל דבר מתרגלים, תדעי לך משהו. לא, זה לא נכון, כי זה לא נכון. שהיית תינוקת, בת שנה, מה עשית כל היום? בת שבוע, מה עשית כל היום? ושן, איך הסתדרת? למה? אבל עשיתי. לא ראית טלוויזיה. שנתי, אכלתי, זה לא נכון. הייתי זה לחיות. לא להיות, זה לא לחיות. אני אמרתי, לא, את דיברת מישהו שנמצא בחדר. נכון, אז אני מנסה לומר, אתה מעקר פה משהו. נכון, אני מעקר את הנפרדות, אני מעקר את החשיבה שזה איך טוב וזה רע. זה עובדה שאני לא יודעת. עובדה שאנשים סובלים, נכון, אני מסכים איתך. פילוסופית אני מסכימה איתך, כל מה שאתה אומר נכון, אבל זה לא חי, זה מת הדבר שאתה אומר. מה מת? לא משנה כלום, ובעצם לא משנה איך אני אבחר, חסר פה משהו, יכול להיות שהוא חסר בדיוק. תעני לה שנייה, את הבנת? את יודעת את התשובה? ששאלת אותי קודם, אז מה, על הכל זה לא משנה, עניתי לך, נכון? זה כי היא עדיין נמצאת בהבנה שאני באמת בא להגיד לה שזה לא משנה. שום דבר לא משנה, שום דבר לא משנה. לא, אני בכלל לא שם. אתה אומר שאם זה לא משנה לי, אז... אני כל היום עושה דברים, זה לא משנה, לא הייתי בא לפה. אוקיי, זה מאוד משנה, אבל אני לא סובל מזה שזה משנה. סבל זה כשזה משנה אתה סובל. עכשיו, מה הבנת? משחק הוא אומר, יכולים להיות, יש פה... לא, רגע, רגע, לבן, אני לא אומר לך, תגידי שזה לא משנה. הבעיה היא להשתכנע, זאת אומרת, יכול להיות שזה נכון. השאלה האחת היא, האם זה באמת, השאלה שלך זה איך אני חווה שזה באמת לא משנה. אבל יש כאן בעיה נוספת לדעתי. כי יש כאן סבל גופני גם שלא לקחת בחשבון. הכל בחשבון. כאילו, לדעתי, בכל אופן. כאילו אתה אומר, אוקיי, אין דברים, זה ככה, זה ככה, לא משנה לי, אם אני לא... נגיד לך מה קורה לבן אדם שסובל מספיק. אם אני לא סובל כזה, זה לא משנה. אבל פה יש בן אדם שהוא חולה, והוא חושב, אם זה ככה, אם אני אחלה, אני יש לי מחלה שיש לה תרופה, אז אולי אני אמצא את התרופה. זה כן משנה לו. אז הוא, נכון, הוא סובל פיזית. הוא סובל, כי הוא טיפש. לא, הוא סובל מהמחלה הפיזית שלו. אני אסביר לך, אני אגלה לך סוד. אם אני אחלה, יש לי מחלה שיש לה תרופה, אז אולי אני אמצא את התרופה. זה כן משנה לו.
אז הוא, נכון, הוא סובל פיזית. הוא סובל, כי הוא טיפש. לא, הוא סובל, אפילו הוא סובל מהמחלה הפיזית שלו. אני אסביר לך, אני אגלה לך סוד. תביני משהו. את חייבת להבין. תראי, תביני משהו. אותו בן אדם שבא אליי עם החרדה, אוקיי, בוא נסביר את החרדה שלו. החרדה שלו זה מכך שאולי יש לו איזו מחלה סופנית, שאף אחד עוד לא גילה, ויגלו אותה רק מחר, ואם הוא יגלה אותה היום, אולי הוא צריך לקחת את התרופה ואז הוא ינצל, לדוגמה. כן. יפה. אז אני אגלה לך סוד, החרדה הזאת נכונה לגבי כולם. כי לכולנו פה יש מחלה סופנית, כולנו בסוף נמות, ומאוד יכול להיות שיש איזו תרופה איפשהו שאם נחפש אותה נחיה יותר. כאילו הפחד שלו הוא רלוונטי גם למישהו רגיל. כל אחד ואחד מפה, ברגע שהוא נולד הוא חולה בדיוק באותה, ממה הוא מפחד? הוא מפחד שאולי יש לו מחלה שתגרום לו למות, ואם הוא יעשה משהו זה יגרום לו לנצל. כולם פה הולכים למות, וכולם פה יכול להיות שיש אם איזה משהו שהם יעשו יגרום להם לנצל. זה נכון או לא נכון? זה לא שונה. אז גם מה אתה עושה בחרדה? רגע, אולי יש איזו תרופה עכשיו בירח, שאם אני אטוס לירח אני אקח אותה ואני... דוגמה, יכול להיות שאם תוכלית הזכוכית, תקשיבי, את רואה את הזכוכית הזאת? יכול להיות שאם את עכשיו תוכלי אותה, זה יציל אותך מהמוות. יכול להיות תיאורטית? יכול להיות. אז אולי תהיה עכשיו בספק אם צריכה לאכול זכוכית או לא. אלא מה, אבל למה את לא חרדה מזה? כי את אומרת, טוב, זה החיים, חיים, בסוף מתים, אני כרגע לא יודעת על מחלה, אז אני לא אנסה לפתור אותה, כי אני לא יודעת שהיא קיימת, וזהו. נכון? הוא צריך לדעת, אוקיי, אז אם אני לא יודע, אני לא יודע, כי גם אנחנו, הוא חושב שאולי יש תרופה שהוא לא יודע על קיומה, אבל גם אנחנו פה, יכול להיות שיש תרופה שתאריך את החיים שלנו שאנחנו לא יודעים על קיומה. אז איך אנחנו מתמודדים עם זה? פשוט אנחנו מבינים שכרגע אתה לא יודע, לא יודע, זהו, כאילו, מה... אני מבינה את מה שאתה אומר, אבל זה לא באמת משנה. אם את מבינה, אז תסבירי. לא. קודם כל, חוויתי את זה בעצמי, שבועיים האחרונים, ודברים שנכנסתי היום להיסטריה, אם זה יקרה או לא יקרה, ומה יקרה, ומה זה גורם, גורם לי, ומה, מה, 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 מה. ואז ברגע שהכנסתי לי לתודעה, שזה ממש לא משנה, אז זה כבר ממש, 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 ממש איבד את ה... את הדילמה ואת הסטרס ואת ה... כל ההתעסקות המאוד מאוד מיותרת סביב זה בהמון תחומים. כמו שלא משנה לך מה צבע הכרית שמאחורייך. בדיוק. כאילו דברים שלקחת אותם בדרמה ווואו ולמה זה ככה. ופתאום אמרתי רגע, באמת לא משנה. ואריאלה אמרה לי, שהיא די משקפת לי את הדברים שאתה אומר, היא אמרה את השלי, למה את רוצה את הדבר? למה את רוצה? ואם תקבלי אותו, אז מה יקרה? ובאמת שאלתי, ואז אמרתי בעצם שלא יקרה כלום. לא, שתהיה באותו מצב. בדיוק. אז למה אני כל כך בדילמה? ואז הבנתי שבאמת לא צריכה להיות דילמה, וזה לא באמת משנה. ואז נכנסתי לאיזשהו מצב שמאוד מקבל. מאוד זורם. זורם, מקבל, נוכח. אבל מה שחייבים להוסיף, זה שאם את הלכי, אם אני לא משנה עד הסוף... שקשה ללכת עד הסוף, אני אומרת, בשבועה, בגלל זה באתי לפה. רגע, אני אומר לך שגם אם תצליחי תהיה בבעיה. אני אסביר לך למה, תביני, כי הלא משנה הוא לא מספיק טוב, כי הוא נפרד מהכן משנה. כאילו אם אתה חושב שיש הבדל בין משנה ללא משנה, אתה גם בבעיה. אתה צריך לחוות את הלא, אתה צריך לחוות את הלא משנה בתוך הכן משנה. זאת אומרת, אני מאוד רוצה שזה יקרה, מאוד כן חשוב לי להיקרה, ואף על פי כן בתוכי אני לא חווה את זה כנפרד מהכן משנה לא משנה. כי אם אתה חווה רק לא משנה, אתה חווה חיים חסרי משמעות, חסרי... לא שזה בהכרח רע, כן? בינינו בתכל'ס זה גרוע בדיוק כמו פה. כאילו שניהם גרועים. אם לא משנה לך שום דבר זה גרוע, ואם משנה לך מה יהיה זה גם גרוע, שניהם גרועים. בשניהם אתה לא ב... אני עדיין רוצה את אותם דברים שרציתי. אה? יש לך צלם חדש. כל מה שאני בא להגיד, שזה צריך כל כך להיכנס, ההבנה, האחדות היא לא נפרדת מהנפרדות, והנפרדות לא נפרדת מהאחדות. זאת אומרת, אני מצד אחד רוצה משהו, ומצד שני אני יודע שזה לא משנה. ואז אני גם כן אני חווה את זה ככה. כשאני אומר שאני חווה את זה ככה, זה תכף ייפול לחוט. כשאני אומר שאני חווה את זה ככה, הכוונה היא שיש פה שני דברים שקורים בו זמנית. אם באמת הייתי חווה ששום דבר לא משנה, לא הייתי עושה שום פעולה. אבל בגלל שאני באמת חווה שזה לא משנה, לכן אני עושה פעולה.
כי זה לא משנה אם אני עושה או לא משנה, או לא עושה. הבנת? כאילו, להגיד, מעכשיו אני אהיה בלא משנה, זה גם כן נפרדות, זה גם כן צמצום, את גם כן מגבילה את עצמך. זה לא שאני אמרתי, השיטה זה תגיד, זה לא משנה. כי אז אתה עוד פעם מגביל את עצמך לאיזה מסגרת. אני לא נכנסתי לא משנה, נכנסתי לאי דרמה מדברים שכאילו... אבל כן צריך דרמה. זה כיף שיש דרמה. לא. לך לא. כי את יודעת למה לא כיף? כי את עדיין חושבת שזה משנה אם יש דרמה או אין דרמה. את אומרת, לא, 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 אני רוצה לנוח פה, אל תפריעו לי שם. אבל אם היית באמת חובה שזה לא משנה, אז היית נהנית מהדרמה. למה הולכים לסרט דרמה? כדי ליהנות מהדרמה. למה הולכים לסרט אימה? כדי ליהנות מהפחד. למה הולכים ללונה פארק, לרכבת שהופכת אותך, כי אתה רוצה לחוות פחד? כי שם אתה אומר, זה לא משנה, אני שולט בזה, זה תכף ייגמר, זה טוב. כאילו היה איזשהו רגע שחוויתי תחושה מאוד לא נעימה, לא זוכרת ממה, ואז התחלתי ליהנות ממנו. כאילו התחלתי לענות כי הבנתי שזה לא באמת אני חווה את זה, וזה משהו שכרגע אני צריכה לחוות כדי לא ניכנס לזה כרגע, אבל באמת באמת אמרתי את זה יופי, אני חווה את התחושה הזאת. נניח, תביני, גם בזה יש דרגות. כי אני אמורה לחוות אותה, זה דרגה נמוכה. יש כי אני רוצה לחוות אותה, זה דרגה יותר גבוהה. אני בוחרת שהדר תחווה את התחושה. ויש מעל זה, זה אני לא חווה שום דבר, זה לא קורה בכלל, זה הכל אחדות מוחלטת. כי תביני, ככה אני אמורה, זה לא מספיק טוב. ואז את לא חווה כלום. תביני, אפילו את לא חווה שאת קיימת. אני אגלה לך סוד, כשיהיה לך יותר רע, תחווי שאת לא חווה כלום. אני אסביר לך את העניין, אני אסביר לך מה הכוונה. כשיהיה לי יותר רע? כן. אני פשוט להתרגל לשים את זה שם. זה הכל. אז לא, בוא נראה את הכל זה שם. לא, אני רק לא רוצה שייכנס לפריים, זה הכל. לא בפריים, לא. לא? אין בעיה, אם לא, אז אין בעיה. בסדר. תסתכלי, שימי לב מה קרה. היה לך רע, אוקיי? והרע הזה גרם לך להגיע לתחושה היפה של הלא משנה, כי תאמיני לי שהלא משנה הוא הרבה יותר כיף. התחושה של השחרור הזאת היא הרבה יותר כיפית מאשר להשיג את מה שאתה רוצה. וכשאתה משיג את מה שאתה רוצה, אתה עדיין תקוע, טוב, השגתם, ועדיין, מה, יש יותר טוב, פחות טוב, אולי לא קיבלתי את ההחלטה הנכונה, אולי אני אאבד את זה, אולי אני אשתנה, אבל הלא משנה הוא הרבה יותר כיף. אבל מה הביא אותך ללא משנה? מה שהביא אותך ללא משנה זה הרע שחווית. עכשיו אם היה לך יותר רע, אז היית אומרת, טוב, גם זה לא משנה. ואם היה לך עוד יותר רע, גם זה לא משנה. אבל יש לך דרך לחוות את זה בשביל שיהיה לך רע. כאילו, קודם כל בעיקרון, יהיה לך מספיק רע עד שתחווי ששום דבר לא משנה. אם היית יודעת כמה זה כיף, היית אומרת, עכשיו תעשו לי רע. עכשיו תתעללו בי עד שהתודעה שלך תתפרק לגמרי. ברצינות. אבל הרעיון זה הדרך להביא את עצמך לא צריך להביא את עצמך, הצריך הוא כבר כשל במערכת. אם אתה צריך להביא את עצמך, כל הכיף זה להביא את עצמך לזה. לא צריך כלום, למה צריך? לאיפה צריך? לאיפה? מה צריכה? לא צריכה. לא, כאילו אם יש לי איזה התלחתות, אז אני לא מכניסה את עצמי לטוב, תחשבי שזה לא משנה, אבל הדרך הזאת, אם יש... הדרך מה? הדרך ללא משנה. השאלות שאני שואלת את עצמי עד שאני מגיעה ללא משנה. מה השאלות? האם זה משנה? לא, אבל זה לא השאלה שאני שואלת. אז אני מה לוחמת צריכה לשאול? האם זה משנה? כן, ואם תעשי את זה מספיק פעמים תגלי שזה לא משנה. זהו, זה הכל. האם זה משנה זה שאלה גדולה? אני צריכה להתחיל משאלות יותר ספציפיות. לא, לא, כל שאלה, דוגמה, האם זה... מה השאלה? לא. את אומרת, אני רוצה את זה עוד ויש לך התלבטות. האם זה באמת משנה? אז תגידי כן, ברור. לא, אולי, רגע, בוא נחשוב. כן משנה, לא משנה, רגע, בוא נחשוב. רגע, למה זה בכלל משנה? כי ככה, רגע, ולמה זה משנה? כי ככה, למה זה משנה? אה, זה לא משנה. היה שם היה לי גם מקום שאמרתי, אני רוצה את זה, אני סימס הודעה שהכל בסדר, הם בסדר, הם לא נגדור וזה. אז מכל ועלה בשבילי, הכל בסדר. והחברה שלי, שלה גם שם,
מה וזה וזה וכל הזמן תוכנת. אמרתי לה, אבל זה הם בסדר, זה לא משנה, הם בסדר. כאילו מבחינתי הכל בסדר. כן, אחרי זה בסדר. בשבילי הכל בסדר. והחברה שלי, שלי של אגב שם, מה וזה וזה וכל הזמן תוכנת. אמרתי לה, אבל זה הם בסדר, זה לא משנה, הם בסדר. כאילו מבחינתי הכל בסדר. השאלה היא אבל איך מעצימים, השאלה היא אבל איך מעצימים את זה יותר, כי אם הוא אומר לך שזה לא בסדר, מה, אז היית בחרדה ולא ישנה בלילות. אם הוא היה אומר לך שלא בסדר, נכון? אז את עדיין לא בלום שלה. אני לא מאשים אותך, אבל שתביני. כי מצד האמת, תביני, אם היו אומרים לך שהבן שלך, זה הבן שלך? כן. אם היו אומרים לך שהבן שלך נגיד ימות, אז היית מתאבדת עליו שבעה, עוד שנה היית נרגעת, בסדר? בסופו של דבר היית נרגעת, אין מה לעשות. ואם אומרים לך שהוא יחיה גם היית נרגעת, אבל הספק, את צריכה להגיע למצב שכל כך לא ישנה לך, ששום דבר לא ישנה לך, שאת תשני בלילה כמו תינוק מוחלט, כי זה כן שינה לך, כי את אמרת כן, אבל הוא אמר לי שזה בסדר, אז זה כן שינה לך, כי אם הוא אומר לך שזה לא בסדר, אז את אומרת, זה שינה לך. אז אני פסה משהו. האושר שלך היה תלוי בסיבה. השקט הנפשי שלך היה תלוי בכך שזה משנה לך שהוא אמר שזה בסדר. אבל אם הוא אמר לך שזה לא בסדר, אז היא תחובה חרדה, פחד, לחץ. כן. אז זאת אומרת שהאושר שלך הוא כן היה תלוי בכן משנה. הוא לא היה תלוי בלא, הוא לא באמת לא היה משנה. זאת אומרת, נכון שאת לא היית פרנואידית כמו השנייה. אבל בעיקרון את עדיין היית בכן משנה. משנה לי מאוד שהוא אמר שזה בסדר. אבל אם הוא אומר לך, אמא, אנחנו עומדים למות, אנחנו בצונמי עכשיו תקועים פה, אין לנו אוכל, היית בחרדה. למה בחרדה שאולי הוא ימות? מה אולי הוא ימות? שהולדת אותו לדעת שהוא הולך למות. מה בחרדה כל כך? אתה תבינה? אני יודע שזה נכון. גם את יום אחד הולכת למות. אם הוא ימות, אני אפשר לך שתיפגשי איתו אחר כך. אבל אני... את מבינה אותי? כן. אבל הלא משנה צריך להיות מבפנים, מבפנים ברציני ביותר. שאלות תשובות בקשות. השכל הזה שמבין הוא השכל הזה. כי האקסיומה זה אף פעם לא הגדרה. לא יודע, תראה, אני אגיד לך למה לא. כשאתה שואל אם זה השכל הזה, זה בעצם אומר שאתה חושב שיש עוד שכל. אז אני אף פעם לא אגיד לך ששכל אחר לא מבין. שניהם צריכים להבין, שלושתם צריכים להבין. אם אחד מהם מבין, נדפקת. שלושתם צריכים להבין. איפה השכל המסוכן נמצא? בכל מקום. אבל אמרנו שאין מקום. אז מחוץ למקום. במקום שבו נמצא המקום. איפה נמצא? במקום שבו נמצא המקום. איפה נמצא המקום? בשום מקום. אז שום מקום הוא השכל האינסופי. כן, אבל שוב, החוויה הזאת של השום מקום... היא נמצאת בתוך... איפה היא נמצאת? יש פסוק שאומר, איה מקום כבודו. כל מקום שאני אשים את האצבע, כאילו... איפה היא נמצאת? בתוך האני שלך, אבל איפה האני שלך נמצא? תגיד לי איפה האני שלך, כמו תגיד לי איפה אמצע העולם. פה. מי אמר שזה פה? תביא חבר לתמדון. לא, אבל שוב, התחושה, החוויה הזאת של מה שאתה אומר, היא חוויה מדויקת, זאת אומרת, היא סוג של חוויה, היא סוג של חוויה. אני אסביר לך למה לא. המילה חוויה פה לא מתאימה. לא, על המדויקת היא לא נכונה. היא לא מחשבה. היא לא מחשבה והיא גם לא חוויה. נכון. אני אסביר לך משהו. כשאתה שם, אתה לא יודע שאתה שם. תבין, אם אתה אומר לעצמך, טוב, עכשיו אני חווה אין מקום, אז אתה עדיין בנפרדות. אתה עדיין אומר, וואלה, יש... אני מכיר את התזה, היא לא מוכנה לדעתי. קודם כל, מה אמרתי למה היא כן נכון, אחר כך תסביר למה לא נכון. אבל שאתה לא יודע שאתה שם. אני אסביר לך למה, ברמת... אתה רוצה להגיד שאתה לא יכול להבחין בין אני פה לבין שם. כי אתה עדיין בנפרדות, כי אם אתה אומר, עכשיו אני פה ועכשיו אני לא פה, אז אני בנפרדות. אני גם בנפרדות, אבל גם באחדות, אמרת קודם. כן, אבל האחדות זה משהו בלתי מוגדר, אתה לא אמור להפריד בין האחדות הנפרדות. כן, אבל הצד של הנפרדות מזהה את זה, זאת אומרת, הם עובדים ביחד, הרי הם באים אחד... זה אמור לבוא על אוטומט, כאילו, בעיקרון זה... באוטומט הזה אני כן יודע, אני יודע הכל, הרבה יותר מה שאני יודע עכשיו. אתה יודע שזה אחד. כן, בסדר, אז אני יודע, זה לא שאני לא יודע. תראה, השאלה זה מה אתה יודע.
כי הידיעה הזאת היא כל כך גדולה, שאם אתה יודע אותה, אז אתה לא יודע אותה. כי לדעת משהו זה להגדיר אותו. ואם הגדרת אותו, אז הגבלת אותו. אתה יודע אותו, אבל לא באמת יודע אותו. כי אם אתה יודע אותו, אז הוא מוגדר. ואם הוא מוגדר, אז הוא לא אינסופי. אז הוא לא אינסופי, אז הוא לא מוחלט. אז הוא לא אמיתי. אתה אומר שמאחורי הרטוריקה הזאת יש חומר גם. יש חומר וצורות, זה לא רק מילים הכל. זה יותר פשוט ממה שנדמה. מצד האמת, כל הדברים הנפרדים בעולם הם מחוברים. זה פשוט מאוד, אבל הפשוט הזה בא מתוך מגושר. אחרי הרבה אכילת קש וחצץ וכו' וכו' וכו', אתה מבין שזה מאוד פשוט. אבל אתה מבין שזה פשוט אחרי שאתה מפשיט אותו מהמגושרות. ברור, נכון. מה? מהמגושרות, מההפך, מהלבוש. כן, הרי פשוט זה לא לבוש. או אחרי שאתה מוצא אותו בתוך הלבוש. כן, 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 אוקיי, אוקיי, נכון, נכון. אבל זה מתחיל שם, זה לא מתחיל בה. בקטנים, בדברים הקטנים, קודם כל תבין שזה לא משנה מה חושבים עליך, אחר כך זה משנה, אחר כך... לא, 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 אני כן מדבר, כי זה נקרא להפשיט אותם בדברים הקטנים, ובסוף אתה תבין שזה לא משנה שום דבר, ובסוף תבין שאין שניים, אין אני ולא אני, כאילו זה לאט לאט שתגיע לך. אבל ההפשטה היא לא רק הפשטה של המחשבה, היא גם ההפשטה של המגושמות של המחשבה. של החלק הגשמי, של המחשבה. היא הפשטה של כל דבר. שזה למשל התחושות שלי והרגשות שלי וככה. אוקיי. כל הדבר הזה, כולל העולם החיצוני אולי, אני חושב, הכל זה איזה סוג של לבוש, זה סוג של משהו פשוט. נכון. אז אני אומר, יש איזשהו תהליך של הפשטה מתוך זה. זאת אומרת, זה לא רק, זה לא רק כאילו אני כבר מופשט ואני אומר את המשפטים האלה כל הזמן. לא, אם אתה אומר את המשפטים האלה כל הזמן, זה לא יעבוד לך. כי עצם זה שאתה צריך להגיד אותם, זה אומר שאתה לא שם. אני חושב אותם, לא חושב. לא יעבוד לך. אוקיי. אתה תדע שאתה מאושר לצורך העניין ביום שלא תבין מה פירוש המילה אושר. אוקיי, אתה תבין שאתה מחוץ למקום ביום שלא תדע להבדיל בין מקום לאין מקום. זאת אומרת, אם אתה עדיין צריך לחשוב על זה, או עדיין יש לזה משמעות עבורך, אתה בבעיה מאוד חמורה כאילו, כי אתה עדיין חושב שיש הבדל בין זה להפך שלו. אם אתה עדיין יש משמעות עבורך לאחדות, אז זה צרה מאוד, מאוד חמורה, כי אתה עדיין חושב שיש הבדל בין אחדות לנפרדות. כן, אבל זה כאילו נקודת התחלה. אני מתחיל שם הרי. תהליך. בהפרדה. אז אני אומר, התהליך הזה, אתה אומר שיש או שחור או לבן. אני אומר, זה או שתבין, זה או שתבין, תבין. לא תאמין, לא תחשוב, לא סוגסטיה, לא כלום. או שתבין. שנייה. אני רק... המילה הזאת היא להבין, זה המוקש פה. אתה יכול להגיד את זה, ואנשים יצאו מפה... בוא נעשה לך הפוך, בסדר? בוא נעשה הפוך, בוא נעשה הפוך. או שתגיע למצב שבו לא תבין מה ההבדל בין אחד לשתיים, או שתמשיך לסבול. בוא נעשה הפוך על הלא תבין. אז אני מדבר עכשיו על זה. אתה תחווה את זה כשתבין את זה. ההבנה זה חוויה, לא? ההבנה יוצרת את החוויה. אם תבין את זה יותר, ככל שאתה מבין טוב יותר שזה לא משנה, אז אתה חווה את זה יותר. כל זמן שאתה עדיין מבין שיש הבדל בין אחדות לנפרדות, אתה מבין, אין בעיה, חווה, מה שאתה חושב, זה לא משנה מה אני מגדיר, מה שאתה חושב מבין, זה על זה התכוונתי. כן, אני מנסה פה לשתף. אוקיי. אנחנו לא מדברים בשביל... לא, לא, ברור, ברור, אני אומר, ברמת ההגדרה, מבין זה דבר כללי. מה זה מבין? מבין הכוונה ברגש, בשכל, בתחושות, ברגש, מבין הכוונה, אין לזה הגדרה, עוד פעם, זה לא הגדרה, זה... כשאין לך שאלה מה זה מבין, זה סימן שהבנת. כשזה מילא אותך לגמרי ואתה לא מתלבט אם הבנת או לא. שהתהליך הוא תהליך של הפשטה. אתה אומר שזה די פשוט, אתה אומר. לא זה די פשוט, זה יותר מדי פשוט. לא את הצרה, זה פשוט מדי. זה כן, אבל הפשוט הזה הוא בא מתוך לבוש. תעבור בצד שני. צד שני. תראו, בואו אני אתן לכם נקודה למחשבה. אם האחדות... תסתכלו משהו מסוים. אנחנו יכולים לחשוב... זה השלט שלך. תסתכלו על משהו מסוים. אנחנו יכולים לחשוב רק על דברים סופיים. האם זה נכון? אתה לא יכול לדמיין במחשבה אין סוף. נכון? אתה חייב לחשוב על משהו מוגדר. עכשיו, לא יצויה... מוגדר שאתה מדמיין אין סוף. אתה לא מדמיין את כל האין סוף. אתה יכול לדמיין חלק מהאין סוף. אבל הרבה אנשים שאני מדמיין את זה. לא יודעת מה להגיד. אתה יודע מה זה אין סוף. לא. האם את מסוגלת לדמיין את כל המספרים? לא. בטוחה שזה המשמעות של... האין סוף הוא הרבה יותר מופשט מכל המספרים. האין סוף זה ההיעדר של המספרים. האם את מסוגלת לדמיין את כל המקום? לא. האם את מסוגלת לדמיין את האין מקום? ברור שלא. אבל רוב האנשים חיים באיזושהי הכחשה ומנהלים את החיים שלהם כאילו הם פה לנצח. הם באמת פה לנצח. פה. פה, פה לנצח. לא, הם לא פה. לא, לא. את פה לנצח.
פה, במקום פה, פה את לנצח. לא בטוח. אני אומר לך שבטוח. מהצד של האין מקום, זה אומר שזה נכון. מה שדיברת עליו בהתחלה של להגדיל את העני ולהגדיל ולהגדיל ולהגדיל, כי בעצם אני לא אהיה פה באותו... תלוי מה זה מגדירים אני, מי זה אני ומאיפה מסתכלים עליו. כי מצד השורש של המציאות שום דבר לא משתנה אף פעם. כל המצבים קיימים בו זמנית כל הזמן. את נמצאת פה ופה ופה ופה, תמיד כל הזמן, בכל רגע וכל מקום, את בכל המקומות. כשאת אומרת האם אני אהיה פה לנצח, נכון? תגדיר את המילה אני. תגידי שאני זה הגוף שלך, נניח. נניח, לצורך הגדרה, נניח שאת זה הגוף שלך. אז כן, הגוף שלך יהיה פה לנצח. גם בעוד 10 שעות. אסביר לך למה. כי מצד האחדות של המציאות, את, הגוף שלך, נמצא פה ופה ופה ופה. עכשיו, מצד השורש של המציאות, מצד ההיעדר של המקום, מצד האחדות, את כרגע נמצאת בכל מקום, וגם היית פה כבר טריליון שנה אחורה, וגם טריליון שנה קדימה. במקרה גם היא נמצאת פה. במקרה גם זה נמצא פה. במקרה גם אני נמצא בכל מקום. והכל פה זמנית. למה במקרה? לא, כדי שלא תחשבי שרק את נמצאת פה לנצח. גם אנחנו נמצאים פה לנצח. בגלל שזה אחד, כי המהות של זה זה שהכל אחד. בגלל שזה אחד, אז הכל נמצא בכל מקום, בכל זמן. הכל, גם הפיל נמצא פה עכשיו. מצד האחדות של המציאות אין הבדל בין פיל לאוויר. זאת אומרת שיש פה גם פיל וגם אוויר. מצד האחדות של המציאות. אתה מדבר על תודעה בעצם? מה זאת אומרת על תודעה? על הדבר הזה שקיים בכל מקום, לא, על מה שקיים מחוץ... אני מדבר על הדבר שבתוכו נמצא המקום. שהוא מכיל גם את המקום בתוכו. אני מדבר על השורש של הכל, על המהות של הכל, על ההוויה של הכל. שזה אלוהות בעצם. אה? שזה אלוהות. זה לא אלוהות, אני לא נותן לו קרדיט יותר מאשר לכיסא. למה? כי אני לא מבדיל בין ההוויה לבין הדבר. כי בעיניי זאת ההוויה. מה ההגדרה של ההוויה? ההוויה היא זו שממלא את הכל. אבל אם מבחינתי הכיסא הזה נמצא בכל מקום בכל זמן, אז הוא ההוויה. ומבחינתי, אם היד שלי נמצאת בכל מקום בכל הזמן, אז גם היא ההוויה. זאת אומרת עכשיו מצד אחד, כיסא ויד, יש שתי ישויות שונות. אבל מצד שני, אם תתבונני, את תביני שזה נמצא בכל מקום ובכל זמן, שזה ההוויה עצמה, וזה נמצא בכל מקום ובכל זמן, זה ההוויה עצמה. ואין הבדל בין אחדות לנפרדות. זה שני צדדים של אותו מטבע. זאת אומרת, כל מה שסיפרו לך על אלוהים נכון לגבייך, וכל מה שנכון לגבייך נכון אליו. אל תתני לו קרדיט ואל תקחי קרדיט. איך עושים את התהליך? איך עושים את התהליך? על ידי מה שאני אומר, מה שאני חושב, על ידי שאלה. האם זה נכון או לא נכון? אם זה נכון, ותבין את זה, תחווי את זה. ואם זה לא נכון, תדעי שזה לא נכון. אבל אני אומר שאם תשאלי, תחווי שזה נכון. מה זה תחווי את זה? אין לי מושג מה העבודה שלה. לא מכיר את העבודה שלה. אז מי זה תראו, את זה מסכים פה. אני אומר... אם זה המציאות, כן או לא, אם אתה בטוח... לא, אבל יכול להיות, בסדר, אתה ברור. בסופו של דבר אתה אמור לחוות את זה, כי אם זה נכון אתה תחווה את זה, אם אתה מאמין בזה אתה לא תחווה את זה, אם אתה מנסה לשכנע את עצמך אתה לא תחווה בזה, אם אתה מנסה למלמל את זה, אם אתה מאמין לי אתה לא תחווה את זה. אם אתה תתבונן בזה, וגם ברגש שלך תסתדר עם זה, וגם בשכל שלך תסתדר עם זה, וגם בכל יכולות ההכלה שלך, באותם כלים שאתה מבין שאתה קיים, באותם כלים תבין שזה אחד, אז אתה גם תחווה את זה. אבל למי שלא, זאת אומרת, למי ששמע את זה בצורה שבה אתה אומר את זה פעם ראשונה, אוקיי? הוא רוצה לקחת מזה איזשהו כלי ליום המחרת, ולהתקדם עם זה. אז לעשות את זה בצמצומים, בקטן. כל דבר וקטן, כל תהליך ותהליך, לשאול את עצמך, זה משנה, זה לא משנה, זה באמת ככה, זה לא באמת ככה. אם תעשה את זה מספיק פעמים, בסוף אתה תבין שהכל אחד ותרגיש את זה. אם אתה כמו טיפש, תמשיך לסבול בלי להבין למה אתה סובל, ותרצה דברים בלי להבין למה אתה רוצה אותם, בסדר, מה לעשות? אבל אם אתה תנסה להבין, רגע, למה אני סובל, מה אני רוצה? אבל ברור שאם אני שואלת את עצמי הרבה על רצונות, למה אני רוצה ולמה אני רוצה, ולמה אני מבינה שאני לא באמת צריכה את הדבר אז זו עובדה שזה עובד לך. ואם תעשי את זה מספיק, בסוף תגיד גם לזה. אז תרצי. אבל למה את רוצה? למה את רוצה לרצות? למה אני רוצה לרצות? למה אני רוצה לרצות? כן. כי ברגע שאני רוצה, אז אין כאילו התפתחות. קודם כל, זה מה שניסיתי להסביר קודם.
מה אמרתי לך על הלא משנה? אמרתי לך שזה כן צריך שיהיה דרמה. לא אמרתי לך? כן. למה? כדי שיהיה לך את ההתפתחות, שיהיה לך את הדינמיקה. אבל זה רק אחרי שתביני שזה לא משנה, כי אם תחשבי שזה משנה, זה יאמלל אותך. המחשבה שזה משנה היא זאת שמאמללת אותך. המשנה, השניים, השינוי, זה שמה שמאמלל אותך, זה מה שיוצר לך את הזגזוגים. אם כולם מסכימים, אז עכשיו נעשה הפוך. יאללה, תגידו משהו, אני אגיד לכם את ההפך. מה זה כולם מסכימים? אם כולכם מסכימים, עכשיו אני אוכיח לכם שכל מה ש... טוב, עכשיו נעשה הפוך. אם כולם הבינו, תסבירו לי למה מה שאמרתי עד עכשיו לא נכון. וכדי לעשות את זה יותר קל, אז למה רק מי שהבין, למה האינדיקציה להבנה, זה רק אם אתה מסוגל להסביר למה ההפך הוא הנכון? כי אחרת אתה עדיין חושב שזה משנה. כאילו, תחשבו שעכשיו היית יושב פה מהתחלת השיחה, אומר את ההפך המוחלט. הייתי אומר, תקשיבו, יש איזה דבר אחד שהוא משנה, ושזה כן משנה, וזה רק משנה, וכל דבר תחשוב מה משנה לך, משנה, משנה, משנה. עכשיו, מצד האמת, שתי ההרצאות האלה נכונות באותו מידה. כי אם לא, אם אתה לא מבין, אם מישהו לא מבין שההפך של כל מה שאמרנו עכשיו נכון באותו מידה, זה אומר שעדיין עוד לא קלט שזה לא משנה. עדיין אני חושב שזה משנה, אם זה משנה או לא משנה. למרות שמצד האמת בתכלס, הרי את כל ההרצאה שלי בכלל אפשר לעשות אותה הפוך, אז מה אמרתי? אמרתי ששום דבר לא משנה. אבל מצד האמת, מה אמרתי כל ההרצאה? שיש משהו אחד שהוא מאוד משנה. ומה הוא? להבין שזה לא משנה. אז אפשר להסתכל עליהם משני צדדים. אפשר מצד אחד להגיד, וואלה, אמרתי שזה לא משנה. מצד שני, אמרתי, תדע לך, זה מאוד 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 חשוב, מאוד קריטי, הכי קריטי בעולם, שתבין שזה משנה. שאין הבדל בין...